אז אתם רואים, יש לנו תרגול 11, אני אבקש להוריד אותו ואני אפתח את המצגת אצלי. אני כבר מבקש מכם סליחה, אני אצטרך אתכם לעוד כמה דקות בסוף השיעור, אני כנראה, כן, אני לא יודע, אבל נראה לי שאני לא אספיק את כל החומר בזמן שהוקצב לנו, בשעה וחצי, אני אצטרך עוד כמה דקות. הסיבה שאני צריך את העוד כמה דקות האלה היא כי החומר, פשוט הגענו לאיזשהו מקום בחומר שהוא מאוד מאוד חשוב, הגעתם בהרצאה, סיימתם, כמעט סיימתם את הפרק שנוגע לפליפלופים, החומר הזה הוא חומר מאוד מאוד חשוב, אז אני צריך באמת לא לחפף בהסברים מצד אחד, מצד שני יש לו מעט שאלות שאני ארצה לגעת בהם, ושאלות הן שאלות, הן לא שאלות מסובכות יחסית בחומר הזה, יחד עם זאת, בשביל להגיע למצב של להגיד שהן לא מסובכות, צריך לעבור איזושהי כברת דרך, כלומר לנתח את השלבים שלב אחרי שלב, לראות שאנחנו מבינים שלב אחרי שלב, ואז הדברים מתחילים להיות פשוטים. אבל אסור לי לתת לכם, להשאיר לכם פערים, אני רוצה לא לפספס שום דבר, לכן שמתי קצת יותר שקפים ממה שאני יודע שאני מספיק בדרך כלל, אז מי שלא יוכל לצפות בעשר דקות, בוא נגיד, האחרונות של השיעור הזה, אני מבקש לפני שהוא הולך לפתור את המטלה, שיצפה בעשר דקות האחרונות, הן מאוד מאוד חשובות ומגלות דברים חדשים. בסדר? אז התרגילים שאנחנו נעשה, שלושת התרגילים האחרונים, הם תרגילים ברמה של מבחן ומטלה, אז חשוב שהדרך לשם תהיה ברורה. אני אתחיל בלהסביר מה זה אבני הבסיס של הפליפ-פלופ, שזה בעצם ה-SR latch, ה-D latch, ואז נגיע לפליפ-פלופ, שזה ה-D פליפ-פלופ, זה הפליפ-פלופ שאנחנו עובדים איתו, ואחר כך נדבר על תרגילים. התרגילים הם בדרך כלל בנושא הזה של פליפ-פלופים, מדברים על ניתוח של מערכות בהתחשב באילוצי הזמנים. אתם ראיתם את זה קצת בהרצאה, אני אעשה את זה פה בהרחבה, ונסגור לכם את כל הפינות. אז נתחיל. פליפ-פלופים, למה צריך אותם בכלל? אז מכמה סיבות? בגדול, הפליפ-פלופים נותנים לנו זיכרון. הם נותנים לנו את האפשרות להכניס זיכרון ל... במעגל. ברגע שאני ארצה שהמעגל יהיה תלוי באיזה ערך נוכחי, כלומר, לא רק באיזה שינוי שנוצר משהו חיצוני מחוץ למעגל, אלא גם במצב שבו הוא נמצא כרגע, אני ארצה להכניס לשם רכיב עם זיכרון. פליפ-פלופ יודע לשמור ערך. מה עוד? אני ארצה שאם יש לי מספר מעגלים שאני מחבר בין כולם, וההתנהגות של אחת תלויה בהתנהגות של האחר, אני ארצה לתזמן אותם ככה שאני אדע שאחרי זמן מסוים, הערך של המעגל הראשון כבר יתקבל, ואני אוכל להתבסס עליו בחישוב של המעגל השני. בסדר? אז כשיש לי תלות בין מעגלים, תלות מבחינת סדר, אחד בא אחרי השני, אני ארצה לתזמן את המעברים מאחד לשני בעזרת איזה שעון. עכשיו, מבחינת שמות של מעגלים, בואו נדבר על זה, כי אתם תראו את זה גם בספרות וגם במהלך הקורס. אני אשים איזה כותרת ואני אגיד שאני מדבר על מעגלים מטיפוס מסוים, מסוג מסוים, כדי שאני אדע מה הכותרת הזאת אומרת. חשוב להסביר כבר מראש וכבר עכשיו מה כל דבר אומר. אז מעגל שהוא מעגל סיקוונשל, כלומר סדרתי, זה מעגל לוגי, כן? מה זה מעגל לוגי? זה מעגל שיש בו קשרים, מתחיל באיזה נקודה, עובר לנקודה אחרת, אבל הוא יכול להיות גם עם קשרי משוב. מה זה אומר קשר משוב? כמו שראיתם בלץ' למשל, שיציאה של שער אחד היא כניסה של שער אחר. כלומר, ויש איזשהו מעגל, איזשהו משוב ביניהם. עכשיו, המעגלים האלה יכולים להיות מעגלים ללא שעון, כלומר מעגלים אסינכרונים, ויכולים להיות מעגלים עם שעון.
בסדר? שהכל מתוזמן לפי שעון. אז מעגלים שהם ללא שעון הסינכרונים, מעגלים שהם מתוזמנים עם איזשהו רכיב שהוא רכיב שעון, נקראים מעגלים סינכרונים. אז עכשיו שאנחנו מכירים את כל ההגדרות, בואו נתחיל להכיר את אבני הבסיס של הפליפ-פלופ. מתחילים ב-SR-Latch. SR-Latch זה יחידת זיכרון. התחלתם לנתח אותה, בעצם ניתחתם אותה בהרצאה. בואו נדבר שנייה על מה משמעות השם SR-Latch. אז S זה Set, R זה Reset, ו-Latch זה מנעול בעברית. בסדר? אז יש לי פה איזה מנעול. מה הוא יודע לנעול? הוא יודע לנעול ערך, או במילים אחרות, הוא יודע לזכור. ולכן זאת יחידת זיכרון, וליחידה הזאת יש ארבע פעולות אפשריות. שימו לב קודם כל ממה היחידה בנויה, יש לנו שני שערי נור, כאשר יש משוב בתוך המעגל. יש כניסה אחת לשער העליון, שהיא כניסה שנסמן אותה באות S, S זה סט, קיצור של סט, ושימו לב שהכניסה השנייה אנחנו רואים שבעצם היציאה של השער נור התחתון. אותו דבר קורה גם בחלק התחתון, יש פה R שזה כניסה אחת, והכניסה השנייה היא בעצם היציאה של השער נור העליון. מבחינת יציאות ושמות היציאות, אז יש לי תמיד יציאה שנקראת Q, שהיא זאת שמעניינת אותי בדרך כלל, היציאה השנייה תהיה היציאה ההופכית ל-Q. אם ב-Q יש 1 אז פה יש 0, ואם יש פה יש 0 אז כאן יש 1. עכשיו, ארבע פעולות הן כדלקמן, פעולת סט. אז בואו נרשום לנו קצת, כדי שהדברים יהיו יותר ברורים. מה בעצם מאפיין לי את הפעולה הזאת? אז פעולת סט, יש לי שתי כניסות הרי למערכת, S ו-R. רגע, נשנה צבע. אז S ו-R. ומה שמעניין אותי זה ה-Q הזה, לדעת מה יש ב-Q. אז פעולת סט אומרת כזה דבר, בוא נשים 1 ב-S ו-0 ב-R. עוד רגע ננתח ונראה מה מתקבל לנו ב-Q. אז בוא נעשה זאת, 1 ב-S, 0 ב-R. רואים? 1 ו-0. עכשיו, ה-1 הזה זורם דרך החלק, דרך שער הנור העליון. אחד אני מסמן באדום, לעזור לנו לזהות איפה יש 1 ואיפה יש 0, כי 0 זה כחול. עכשיו כשנכנס 1 לשער נור, בואו נשים פה שנייה נור. טבלת האמת של נור, אם אני עושה A נור B, זה A או B, כשמעליהם יש גג. כלומר, מה שקיבלתי עבור האור, אני הופך אותו. אז כי יש לי 1 או משהו, 0, סליחה, 1 או כל דבר, כן? שמתי פה כבר 0, זה לא משנה 1 ומה, 1 ומה. 1 עם כל דבר, עם איזה x, אני אקבל 1 גג, 1 גג, אני יודע שזה 0. אז לא משנה מה נכנס לי מצד שני של הנור הזה, אם יש לי רק 1 עם כל דבר, יצא לי 0. אז כבר אני יכול להגיד שנכנס אדום יוצא כחול, יוצא אפס. עכשיו, האפס הזה זורם גם דרך המשוב, הוא הופך להיות הכניסה השנייה של הנור התחתון. בנור התחתון יש לי אפס ואפס, עכשיו מה זה אפס או אפס גג? זה אפס גג, שזה אחד, אז אחד יצא לי מפה החוצה. אז אחד יוצא. אז לכאורה, אני רוצה לרשום שב-Q יש לנו פה אחד. נכון? זה מה שאני רוצה לכתוב, אבל אני צריך לוודא שהאחד הזה נעול. מה זה אומר נעול? שאין לי שינוי. כלומר, אני אבוא עוד רבע שעה, אם זה רכיב זיכרון, הוא אמור לזכור שהיה שם אחד ולא להשתנות. אז בואו נראה מה קורה, אז האחד הזה זורם חזרה לתוך הנור העליון. בנור העליון יש לי אחד או אחד, אחד או אחד, גג, זה אחד גג, שזה אפס, אז יוצא אכן אפס. האפס הזה זורם מפה, יוצא אחד, אחד נכנס, יוצא אפס. בקיצור, אני רואה שהערכים, הערך ב-Q לא משתנה לי, ולכן פעולת סט היא פעולה ששמה לי 1 ב-Q באופן קבוע, והאחד הזה נשמר. עד מתי זה ישמר? עד שיהיה לי שינוי בכניסה. אוקיי, שאלות על פעולת סט?
אם יש, תעצרו אותי, אם לא, נמשיך הלאה. אז פעולת סט, סיימנו. בואו נעבור לפעולה הבאה. פעולה הבאה, שימו לב, היא פעולה שנקראת שמירת ערך. מה זה שמירת ערך? הנה הערך שהיה מקודם, נכון? היה 1 בקיו ו-0 בקיונות. עכשיו אנחנו נגיד כזה דבר, בואו נשים 0 ב-S ו-0 ב-R. אז יש לנו 0 ו-0. שאלה מה יהיה ב-Q. אז בואו נראה, אם 0 זורם לי בכניסה של הנור העליון, ויש לו 1 שהיה ב-Q ממקודם, אז יש לי פה 0 ו-1. 0 ו-1, מה מוציא לי? 0. 0, כי 1 אמרנו עם כל דבר, מוציא לי 0. אז ה-0 הזה יוצא החוצה, ובאמת אני רואה שזה ה-0 שהיה מקודם. האפס הזה נכנס לפה, יש לי פה אפס ואפס, אפס ואפס מוציא לי אחד. כלומר, מה אני רואה? שאין לי שינוי ביציאה. אין לי שינוי ביציאה, אז מה אני רושם פה? אחד. אחד? אז באמת זה נכון אם היה לי אחד. אבל אם היה לי אפס... קיו. אפס? אז אני צריך איזו שיטה שתגיד לי... שבמקום לרשום פה 0 או 1, אני אגיד מה שהיה קודם. נכון? כי הרי אני שומר מצב. מה שנינה על פעם קודמת בעצם. מה שהיה קודם. מה שהיה קודם זה מה שיש עכשיו. אז איך אני עושה את זה? אני ארשום פה איזושהי צורה לעשות את זה, ואני רוצה שכולם יבינו אותה, כי היא צורה שאנחנו מעכשיו, במשך 4 שבועות הקרובים, עד סוף הסמסטר, נשתמש בה באופן קבוע. אז חשוב לנו להבין את השיטה שאני אשתמש בה עכשיו. בעצם אני רוצה להגיד מה יהיה. מה יהיה זה Q של T פלוס 1. כי אני, T זה הזמן, אז אני כאילו מגדיל את הזמן, אני אומר מה יהיה. אז אם אני אומר שמה שיהיה זה מה שהיה, אז מה שהיה זה מה ש... או מה שעכשיו זה Q של T. בסדר? זה אומר, אני אתן לכם פה, נקיף את זה ככה, ונגיד, זה מה שכרגע יש. בסדר? לאחר השינוי, אם יהיה איזה שינוי, או לאחר איזה זמן כלשהו, אם אני אבוא עוד מעט, זה מה שאני אמצא ביציאה. אז אם אני אמצא את מה שהיה, זה אומר שאני שומר על הערך. נכון? אז מה כדאי לי לשים פה למעלה? רגע, יש לי שאלה. כן. אם לא היה משהו לפני, אם אני משתמשת עכשיו בפעולה הזו, לפני שהתחלתי... מה זה לא היה משהו לפני? תמיד יש משהו. אם זאת הפעולה הראשונה שאני מבצעת. אין כזה דבר. אין כזה דבר הפעולה הראשונה. צריך להתחיל. הדלקת את המחשב? אוקיי. הדלקת את המחשב? אז יש פה אפס. הבנתי אותך. בסדר. יש פה משהו. אם המחשב לא דולק, אז יש אפס. זה אומר שאין לך... לא זורם עדיין כלום, לא זורם. זה גם משהו. טוב, אז מעכשיו אני אגיד כזה דבר. אני אגיד מה יהיה. בהסתמך על מה שהיה, או מה שיש כרגע. אז אני תמיד אחפש את ה-Q של T פלוס 1. בסדר? מה יהיה? אז מה שיהיה זה מה שהיה. כשאני שומר מצב, אז מה שיהיה זה מה שהיה. Q של T פלוס 1 שווה ל-Q של T. מי שזה לא ברור לו, שיעצור אותי, לא ייתן לי להמשיך, כי אני צריך שאת זה תבינו גם בהמשך. אני לא הבנתי גם מה הכוונה ב-T פלוס 1. אם אני אומר לך שפה זאת היציאה, נכון? אני אומר לך עשית שינוי בכניסה. מה אחרי כמה זמן, אחרי שהשינוי הזה, הרי יש פה זמן השעיה של השערים האלה, אחרי זמן מסוים את הולכת לבדוק מה יש ביציאה. אז זה אחרי השינוי וזה לפני השינוי.
בסדר? אז כאילו מה... הבנתי. מה שהיה, זה מה שיהיה גם. כי אני שומר מצב. למה פלוס אחד? כאילו אני מבינה שאתה אומר את זה, אני לא מבינה למה אתה כותב את זה ככה. זה הסימון שלי. ככה אני מסמן. אם אני אומר... זה כאילו ביחידת זמן הבאה. כן, אם אני אומר ומסמן. אוקיי. כאילו מה יהיה? לא עכשיו, עכשיו זה T, מה יהיה? זה פלוס אחד. אני צופה את העתיד. הבנתי, תודה. אחלה. אז סגרנו עוד... עוד פעולה אחת. פעולה נוספת שיש, זה פעולת ריסט. מה זה ריסט? חכו טיפה פה. פעולת ריסט, בואו נראה מה היא עושה. פעולת ריסט מוגדרת להיות ככה. אני שם 0 ב-S ו-1 ב-R. זה בדיוק הפוך מסט. סט היה פה 1 ופה 0, ופה יש פה 0 ופה 1. אז מה תהיה לי היציאה? מה תהיה היציאה? בואו נראה. האחד הזה זורם, אמרנו שאחד עם כל דבר נותן לי אפס. האפס הזה מתחבר לנור העליון, שגם ככה יש בו אפס, ומקודם אז יש לי אפס או אפס, אפס נור אפס, סליחה. אפס נור אפס זה אחד. אז אחד יוצא לי בקיו גג, האחד הזה זורם למטה, מה זה אחד נור אחד? אחד נור אחד זה אפס, הגעתי לאיזה שהיא נעילה. הערך פה לא יכול להשתנות יותר. אז מה אנחנו רואים? אז מה יהיה לי ב-Q? אם יש לי 0 בסט ו-1 בריסט, אז ב-Q יש לי 0. בסדר חברים? אחלה. עכשיו נשאלת השאלה, חיסינו בעצם שלושה מצבים. אז הראשון היה 1-0. השני 0-0, השלישי 0-1, נשאר לנו עוד אפשרות אחת, והיא האפשרות 1-1. אבל מה אנחנו יודעים על האפשרות הזאת? המצב אסור. לא יציבה. זה המצב האסור. המצב הזה אסור, אסור כי הוא מביא אותנו, יכול להביא אותנו למצב של נקרא מטה-סטבילי, שנובע מתוך רייס, מתוך רייס קונדישן, מרוץ. בואו נראה את זה קורה. אז אם יש לי 1 ו-1, אז מה יקרה? אז ה-1 הזה נכנס, נכון? אז הוא אמור להציע 0, כי 1 עם כל דבר בנור מוציא 0. ה-0 הזה זורם לפה. וגם הוא יש לו 1 מהכניסה השנייה, אז 1 ועוד 1 נור 0, זה עדיין 0. כלומר, קיבלתי בשתי היציאות מצב שהוא 0-0, וזה מצב אסור ביציאות. אני אמור לקבל 1 הפוך מהשני. אבל נגיד וזה היה בסדר, נגיד הייתה עוד אפשרות, למה המצב הזה לא טוב? כי אני יכול להגיע למה שנקרא מרוץ. מה זה מרוץ? תראו, אחרי שבא לי 1-1, בכניסה השתנתה הכניסה ל-0-0. אז מה שהיה אדום הפך להיות כחול. עכשיו, מה זה 0 ו-0 בכניסות של נור? זה אמור להוציא לי 1, נכון? השאלה, איזה מהאחדים יצא קודם? האחד העליון או האחד התחתון? כי כשהם ייכנסו, אז הם יזרמו פנימה לתוך הנורים, ועכשיו יש לי אחד ביציאה, אבל אחד בכניסות של הנורים יוציא לי אפס החוצה, אז אני צריך לראות אפס יוצא החוצה. אבל איזה מהיציאות יהיו אפס? במילים אחרות, אני נורא תלוי, אני אקבל איזשהו מצב שבו יש לי אפס אחד, אפס אחד, אפס אחד, אפס אחד ביציאות, עד שבאיזשהו רגע, הרי לכל אחד מהשערים האלה יש תכונות פיזיקליות שונות. אחד יותר גדול, אחד יותר קטן. מי שיותר קטן הוא כנראה גם יותר מהיר. כי זמן התפשטות החומר, יש פחות חומר להתפשט פה, אז הוא יותר מהיר. ולכן הוא ינצח במרוץ, הוא הראשון שישתנה. כיוון שהוא הראשון שישתנה, הוא ישנה מהר את השני, ואז יהיה התייצבות על איזשהו ערך. עכשיו, אחרי כמה זמן זה יקרה, אני לא יודע. מה יהיה התוצאה הסופית, אני לא יודע. ולכן, אני אמנע מהאפשרות הזאת מראש, וקבענו שהערך האסור, בעצם זה 1-1 בכניסות. כי 1-1 בכניסות מתחיל את כל התהליך הזה, מביא בכלל לכל האפשרויות האלה. אני אמנע מה-1-1 בכניסות, ומתחיל. טוב,
בואו נעשה תרגיל שיעזור לנו קצת להבין יותר טוב את ה-10 לאץ', אז כדי להבין טוב את ה-10 לאץ', ננתח אותו. יש פה כל מיני דרישות של טבלאות שונות ומשוואות, ויש פה כל מיני שמות שונים לכל אחד מהטבלאות האלה, אבל לא להילחץ, זה לא אומר שום דבר, זה רק שם, אנחנו נבין שבעצם השם הזה הוא משהו שכבר עשינו בעבר, פשוט נותנים לו שם קצת יותר מדויק, זה הכל. למשל, טבלה אופיינית. כשמבקשים מאיתנו למלא טבלה אופיינית למעגל, וזה בדרך כלל מה שיבקשו לעשות עבור מעגל עם זיכרון. מה זה אומר? שהפעם אני צריך גם להתייחס לטבלת האמת למוצא הקודם. עוד מעט נבין מה זה אומר. בואו נסתכל על זה כך. אם יש לי שתי כניסות, S ו-R, אז מה יכולות להיות לי האפשרויות לשים בהם? אז יש לי 0 ו-0, 0 ו-1, 1, 0 ו-1, 1. עכשיו בואו ננתח מה יהיה ביציאה כתוצאה מהכניסות האלה. אז אם S הוא 0 ו-R הוא 0, איזה מצב אני? איך קוראים למצב הזה? QT. רגע, איך קוראים למצב הזה? שומר מצב. מירת מצב, ויש כאלה שיקראו לו memory, mem, כאילו שומר, אני בנעילה, בלאץ', בסדר, הכוונה אותו דבר, שאין שינוי. מה זה אומר שאין שינוי? שמה שהיה קודם, יהיה. מה זה אומר מה שהיה קודם? אז מישהו כבר אמר, Q של T. מה שיש, זה מה שיצא. אם זה 0, אז יצא 0. אם זה 1, יצא 1. כי אין שינוי בעצם. אוקיי, ואם אני במצב 0 בסט, 1 בריסט, איך קוראים למצב הזה? ריסט. ומה אני יודע שמה יהיה לי בקיום? בריסט? 0. וזה, אם זה ריסט, אז זה סט. מה יהיה לי בקיום? 1. על הכיפק. מה זה המצב האחרון? מצב אסור, אז אין לי מה לחשוב פה, נכון? זה לא חוקי. זה מצב שהוא לא חוקי, אני מנע מלהגיע למצב הזה מלכתחיל. לא חוקי. אחלה, אז שימו לב, זאת טבלה אופיינית, בסדר? לא ביג דיל. אנחנו יודעים למלא אותה. זה פשוט היציאה, הרי הסמך מה? גם על סמך המצב הקודם, או המוצא הקודם של המערכת. אז יש לי פה גם אלמנט שהוא Q של T, זה כל ההבדל. משוואה אופיינית, בואו נראה איך אנחנו מחלצים, אז כדי לחלט משוואה מכל מעגל, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים מפת קרנות. תראו איך בעצם משתמשים במפת הקרנות, אז יש לי פה SR ו-Q של T. כלומר, פה אני אשים את היציאות, מה היו היציאות, בהסתמך על SR והמצב הקודם. אז בואו נרשום פה SR, פה SR, פה S, פה R, פה S ופה R. אז בואו נראה. אם S ו-R הם 0, 0, אז זה מצב של שמירת מצב. נכון? זה שמירת מצב. אז אם היה לי 0, מה היה לי עכשיו? Q. אם היה לי 0, אז מה היה לי? 0. 0, נשמר המצב. אם היה לי 1? 0. 1. אם יש לי סט 0 ו-R 1, אז זה מצב ריסט. אופס. ריסט. מה זה ריסט? מה יהיה לי ביציאה? ב-Q של T? 0. זה משנה לי אם היה לי מקודם 0? לא. כי לא משנה מה היה קודם, עכשיו יהיה 0. זה מה שריסט עושה. מה זה 1-1? מצב אסור. מצב אסור. נכון, אז מה זה משנה מה יש ביציאה? אני גם ככה לא אגיע לזה, שמתי דונקר. מה זה סט 1 וריסט 0? זה מצב שהוא סט. מה יהיה לי ביציאה? 1. 1. הנה מפת קרנו מלאה, אפשר להקיף API'ים, הנה API ראשון, והנה API שני. אפשר להגיע לנוסחה, וזה בעצם מה שמבקשים איתנו, הנוסחה הזאת או משוואה הזאת קוראים משוואה אופיינית. אז היא מתארת לנו את Q של T פלוס 1. Q
קיוב של T פלוס 1 הוא תלוי ב-SR וב-Q של T. אז בואו נראה, הרביעה הזאת זה S, והזוג הזה, זה בואו תראה, זה R גג ו-Q של T. אז אתם רואים שהמשוואה האופיינית זה משוואה שמתארת לנו את המצב ביציאה, כתלות בכניסות, ב-S וב-R, ובמה שהיה ביציאה בפעם הקודמת. ב-Q של T, בזמן T. מה שאני ארצה לראות ב-Q של T פלוס 1, תלוי גם בזמן שהיה קודם, ב-Q של T. אחלה. אז זאת המשוואה האופיינית. טבלת המעברים, זו טבלה שמתארת לנו הפעם משהו קצת שונה. אני בכוונה אשים פה קו. למה אני שם את הקו הזה? כי תראו מה אנחנו מנסים לתאר בטבלה הזאת. הטבלה הזאת אומרת ככה. דווקא הפעם אני אסתכל על היציאות. ובעצם למה טבלת מעברים? כי אני מסתכל על המעבר מפה לפה. אם היה לי 0 ונשארתי עם 0, מה היה לי ב-S ומה היה לי ב-R? כלומר, מה הם הכניסות? כניסות אומרים גם מבוא, כתלות בשינוי ביציאות. שינוי גם, יציאות אומרים גם מוצא. אז אם היה לי פה 0 ב-Q, ואחרי X זמן אני רואה שנשארתי עם 0, אז מה זה אומר? שמה היה לי ב-S וב-R? 0, 0, 0, שמירת מצב. מירת מצב, האם זה האפשרות היחידה? אפשר גם ריסט, לא? או שהיה 0, 0, שמירת מצב, נכון? או שהיה 0, 0, כי שמרתי מצב, או שאם אני רואה 0 ביציאה, אז 0 ביציאה זה מצב שיש לי ריסט. נכון? אז אלה שתי האפשרויות. אז תראו מה נעשה, אנחנו מאחדים בין שניהם, איך אני מאחד בין שניהם? אני אומר, ה-0, 0 הזה זה תמיד 0, אז אני ארשום פה 0, וזה או 0 או 1. נכון? מה זה 0 או 1? זה ג'וקר. ג'וקר שיהיה 0 או 1. ג'וקר זה don't care. אז לא משנה מה אני אשמה. כאילו, כשיש לי מעבר, כשאני מסתכל על היציאה, ואני רואה שהיה שם 0 ונשאר 0, אז זה אומר שתי אפשרויות. או שהיה לי, שמירת מצב, או שהיה לי reset. אז ככה אני כותב, או שמירת מצב או reset. כי יש לי 0 בסט בשני המקרים. ובריסט יש לי או 0 או 1. בואו נסתכל מה האפשרות השנייה. האפשרות השנייה זה שהיה לי 0 ונהיה לי 1. אז היה לי 0, ואני מסתכל אחרי יחידת זמן, ואני רואה 1. אז מה האפשרות היחידה שיש? סט. עד 0. עכשיו בואו נראה ככה, היה לי 1 ונהיה לי 0. היה אחד, שכנראה קיבלתי ריסט בכניסה. כלומר, היה אפס פה ואחד. אפשרות האחרונה שיש לנו להסתכל עליה, זה שהיה אחד, אני מסתכל על היציאה, אחד, אחרי יחידת זמן אני מסתכל ואני עדיין רואה אחד. אחד, אחד. שמירת מצב. אז האפשרות הראשונה זה באמת שמירת מצב. מה האפשרות השנייה? לא, שמור מצב. סט. כי אם יש לי אחד ביציאה, יכול להיות שמישהו עשה סט, שקיבלתי איזה סט לכניסה. זה 1-0. אז שוב אנחנו נאגד את שני המצבים האלה, את שני האפשרויות האלה לאפשרות אחת, על ידי זה שנרשום פה don't care, ופה נרשום 0. אוקיי? זאת טבלת מעברים. היא בעצם אומרת לי מה, איך היו הכניסות כאשר היה לי איזה שינוי, היה לי איזה מעבר ביציאה. שינוי ביציאה, מה הם היו הכניסות שגרמו לשינוי הזה. בעקבות התרגיל הזה אנחנו מבינים טוב איך עובד SR-Latch. עכשיו, למי שלא מבין איך עובד SR-Latch, אני לא אראה יותר מזה, אתם רואים יש פה תרגיל שהוא לתרגול עצמי. אני חושב שכדאי לכם, זה תרגיל שהוא יחסית
לעשות אותו מההתחלה עד הסוף לוקח זמן, מעבר לזמן, לוקח, זה תרגיל אולי למטלה, פחות לתרגול. בכל זאת שמתי אותו פה, משתי סיבות. אחת, כדי שמי שעדיין לא סגור איך ה-10 לצ'ופ, עובד ב-100%, יכול לנסות ולתרגל בזכות עצמו. ושתיים, כי אני כבר פתרתי את התרגיל הזה, והקלטתי גם, הפתרון נמצא בשקף הבא, ועשיתי את זה עבור קורס אחר. השנה, אני יכול לערוך את הוידאו ולשים לכם אותו באתר, אז אני חשבתי על זה ממש עכשיו, ואני אעשה את זה. בסדר? אז אני אסיף לכם שם את הפתרון של תרגיל 2 בוידאו נפרד, אני ממליץ לראות אותו למי שמרגיש שהוא צריך עוד קצת שפשוף עם ה-10 לצ'. הסיבה היא שאני לא מתמקד ב-10 לצ' היא כי חשוב לנו להבין איך הוא עובד, אבל זה לא... השימושים שבו הם פחות רלוונטיים. מה שכן רלוונטי זה מה התפקיד שלו בתוך פליפ-פלופ. אז המטרה שלי היא להגיע לפליפ-פלופ ולעשות תרגילים על פליפ-פלופים, כי פליפ-פלופים זה מה שישאלו עלינו. זה הנושא שישאלו עלינו, שישאלו אותנו עליו. לא ישאלו אותנו על 10 לצ' אלא כבדרך אגב. אז חשוב לדעת איך ה-10 לצ' עובד, אבל רוב המשקל יהיה על פליפ-פלופים, לכן אני מתקדם בזריזות לפליפ-פלופים. השלב הבא... אני חושב שאלה קצרה על התרגיל הקודם. כן. אחרי שעשינו את המפת קרנוב ואז עשינו את המשוואה המאפיינת, רציתי לדעת למה אז המימוש הוא לא לפי המשוואה הזאת. יש מימוש שהוא גם לפי המשוואה. אפשר גם ככה וגם ככה. זאת אומרת, לא תהיה איזושהי בעיה לוגית. לא. אם אני משמע. אוקיי. אפשר, נראה לי שזה גם מופיע בשקפים של פרד. הוא גם הראה לכם את הצורה השנייה של שהיא פשוט פחות נפוצה. היא בדיוק לפי הנוסחה, שהיא בדיוק לפי הנוסחה. כן, אוקיי, תודה. בבקשה. זה מופיע בהרצאות, אבל לא משתמשים בזה, משתמשים במבנה הזה, מה שאנחנו מלמדים. טוב, אז השלב הבא זה לשים גייט. מה זה אומר לשים גייט? אני בכוונה הולך באיזשהו שלב שהוא אינקרמנטלי, אני כל פעם גודל ומוסיף עוד נדבך על ה... על מה שכבר ראיתם בהרצאה. אז תראו, זה ה-10 לצ'. הנה, אתם רואים, זה בדיוק הריבוע הזה שציירתי, זה ה-10 לצ'. מה שעשו, שמו פה עוד שערי אנד. שני השערי האנד הזה, נקרא להם אנד 1 ואנד 2, הם שערים שפה יש את ה-SR, ששולטים לנו, בעצם היציאה שלהם זה ה-S וה-R. עכשיו תראו מה קורה. או, סליחה, זה שבלבלתי בה. אני רואה שה-R פה למעלה. אז רגע. אז ה-R הוא פה. אז תראו, בעצם מה קורה? אם בגייט יש לי 0, אז יש פה 0 בשערי N, אז מה יהיה לי ה-R וה-S? 0, 0. 0, 0. אז כשהגייט הוא 0, מה יהיה לי היציאה? מה שהיה? שמירת מצב. אז המצב שאני אהיה פה זה שמירת מצב. וכשהגייט הוא 1, אז מה אני מקבל? אני מקבל שה-R וה-S, הם מתנהגים כמו שהם התנהגו מקודם. נכון? אין הבדל. אני בדיוק באופן פעיל, בדיוק כמו שהיה מקודם. אז מה נותן לי הגייט הזה? הוא נותן לי שמירת מצב. כשיש לי 0 בגייט, לא משנה מה יהיה לי ב-R וב-S, אני אשמור מצב. זה כאילו מנטרל לי את, את המעגל. בסדר? הוא שומר מצב, לא משנה מה יקרה בכניסות. בשאר הכניסות הוא עדיין ישמור מצב אם יש, אם יש 0 בגייט. אוקיי, עכשיו שהבנו את זה, אנחנו יכולים להתקדם לעבר מה שנקרא D-Latch, או Gated D-Latch, אם אתם רוצים. קוראים לזה בעיקר D-Latch. Gated D-Latch זה רק להסביר שיש פה גייט. אז תראו, הגייט זה החלק הזה. עכשיו לקחו את הגייט הזה, ונתנו פה שם אחר לכניסה. קראו לה Enable. E זה Enable. אוקיי? אז ה-Enable הזה זה הכניסה של הגייט. ועכשיו הגיעו למסקנה כזאת. אמרו, רגע, רגע, רגע. אחרי ששמתי Enable, מה יש לי בעצם? יש לי כזה דבר, יש לי או אחד בסט ואפס בריסט, שזה סט. יש לי או אפס או אחד, שזה ריסט. ואיך אני מגיע לשמירת מצב? Enable
אני אומר, enable, e שווה ל-0. נכון? עכשיו, מה עם 1-1? אני עדיין יכול לשים ב-S וב-R 1-1, אבל למה לי להגיע בכלל למצב האסור? אני יכול להימנע מלהשתמש במצב האסור אם יש לי פה 1 ותמיד ההפך שלו, בצד שני, 0, או שיש לי 0 ותמיד הצד שלו, ההפך שלו בצד שני, שזה 1. הרי מצב אסור, אני לא רוצה להגיע אליו, אז אני בכלל לא צריך אותו. במקום להשתמש בשני ביטים, אחד עבור S ושני עבור R, בואו נשתמש בביט אחד, נקרא לו D, וזה קיצור של דאטה. ונגיד שאם יש לי בדאטה 1, אז יהיה לי פה 1, ובשני יהיה 0. איך אני גורם לזה לקרות? הרי אני צריך את ה-1 הזה להפוך ל-0. בואו נעביר אותו דרך שערנות. כן, נעביר אותו דרך מהפך, דרך שערנות. אחלה. אז בעצם חסכתי בכניסות, אני לא צריך S ו-R, אני צריך רק כניסה אחת, כניסת דאטה. ואם אני רוצה מצב שהוא שמירת מצב, אז יש לי איזה enable פה, אני אשים 0 ב-enable, וכיוון שיש לי שערי end, פה ופה, אז כשיש לי 0, אם לא משנה מה ב-end, אני אקבל 0 ביציאה, אז יש לי שמירת מצב. בסדר? אז לכל זה אנחנו קוראים D-Latch. למה D-Latch? כי כבר זה לא SR-Latch, אלא זה D-Latch. בואו ננתח את ה-D-Latch קצת יותר טוב. אז הנה ה-D-Latch. אז כבר ענינו על שאלה אחת. מה קורה שבכניסה יש 0? ב-Enable יש 0? שמירת מצב. אז שומרים מצב. בסדר? אז בואו נעשה את זה. אופס, אני רואה שקצת שכחתי לענות על זה, לא משנה, אבל אנחנו יודעים, נענה על זה פה, זה שמירת מצב. אז כשה-enable הוא 0, יש לנו שמירת מצב. עכשיו, בואו נמלא טבלה אופיינית, משוואה אופיינית וטבלת מעברים, בדיוק כמו שעשינו ל-SR-Latch, נעשה ל-gated D-Latch או ל-D-Latch, ותראו איך הדברים נהיים הרבה יותר פשוטים. אז בואו נראה. אז יש לנו קודם כל שתי אפשרויות עבור ה-enable, 0-0 או 1-1. אם ה-enable הוא 0, אז זה משנה מה יש לי ב-D? לא. שער אין, לא. זה משנה מה יש לי ב-D? עכשיו. לא, כי מה שהיה מקודם זה מה שיהיה. זה מה שזה אומר, נכון? מה שהיה מקודם זה מה שזה אומר. מה שיש לי בדי עכשיו בכניסה לא משנה לי את העובדה, לא משנה לי כלום, זה יכול להשתנות עד מחרותיים, הרי יש פה 0 ו-0. אם משנה אם אני שם פה 1, שם פה 0, שם פה עוד פעם 1, זה לא משנה, עדיין יהיה לי פה 0-0, כי ב-enable יש 0, אז מה שיצא לי מה-endים האלה זה 0. עכשיו, כשה-enable הוא פעיל, שהוא 1, כשה-enable הוא 1, אז אם יש לי 0 ב-D, מה יהיה לי ביציאה? 0. גם 0. נכון? כי שמנו פה 0, נכון? כי עובר 0 דרך ה... רגע, אני אנקה לכם קצת. אמרו שיש 0 בכניסה, ב-D, אז ה-0 הזה זורם פה, יוצא דרך ה-end הזה 0, ה-0 הזה עובר דרך ה-note הזה, עובר פה 1, ה-enable פעיל, אז יש לנו כאן 1, אז 1 ו-1 זה 1, הגענו למצב reset. מצב reset שם 0 ביציאה. וכמובן שאם יש 1 בכניסה, אז זה הסימטרי של זה, נכון? כי עובר פה שער נוט, אז הם מתהפכים, הכל מתהפך, אבל יקבל 1 גם ביציאה. סגור? יופי. עכשיו שואלים אותי מה המשוואה האופיינית, אבל רק בהנחה ש-E שווה 1. אז תסתכלו בבקשה רק על החלק הזה בטבלה, כי אנחנו מניחים ש... הנה החלק הזה, שה-enable הוא 1. אז מה זה Q של T פלוס 1? סנור. זה פשוט D. פשוט D, אמרנו ה-enable הוא 1. זאת אומרת, אני יודע שה-enable הוא 1,
יכול להסתכל רק אפילו רק על החלק הזה. אז Q של T פלוס 1 מתנהג בדיוק כמו של D, וזאת המשוואה, Q של T פלוס 1 שווה ל-D, או במילים פשוטות יותר, מה שיש בכניסה זה מה שיצא החוץ. ולכן קוראים ל-Gated D-Latch, D-Latch. למה D? כי הדאטה שיש בכניסה זה מה שיופיע ביציאה. שימו פה 0, תקבלו 0. שימו פה 1, תקבלו 1. ואז אמרנו מה קורה, זה קצת התבלבלו לי פה השקפים, אני רואה, אבל לא נורא, מה קורה בכניסה יש 0, ב-enable יש 0, אז אמרנו שומר מצב, אני רק מזכיר איך כותבים שומר מצב, Q של T פלוס 1 שווה ל-Q של T. זה השמירת מצב. אז אפשר לראות המשוואה האופיינית, הנה Q של D. בסדר? Q של D, מה שיש בכניסה, זה מה שיוצא. טבלת מעברים. אז בואו נמלא טבלת מעברים. בואו נסתכל. אם היה לי 0 בכניסה, ואחר כך אני מסתכל ושוב יש לי 0, מה זה אומר? מה היה ב-D? 0. 0. אין משהו אחר. אם היה לי 0, ואחרי יחידת זמן אני רואה 1, אז מה היה ב-D שגרם להכניס לשינוי הזה? 1. 1. אם היה לי 1 והפך להיות 0, אז מה היה ב-D? 0. 0. ואם היה לי 0 והפך להיות... סליחה, אם היה לי 1 ונשאר לי 1, אז מה היה ב-D? 1. נכון? כי תראו רגע. Q שווה, Q של, צריך להגיד פה, Q של T פלוס 1 שווה ל-D. אז תראו, Q של T פלוס 1 שווה ל-D. אבל זה רק בהנחה וה-Enable שווה 1. כן, אני בהנחה שה-Enable שווה. בסדר? אחלה. יופי. כל זה הכין אותנו לדיפליפלופ. אז יש כל מיני סוגים של דיפליפלופים, יש את המבנה הבסיסי ויש עליו תוספות, למשל לעשות קליר, לעשות פריסט, להגיד מה הערך ההתחלתי. אנחנו בגדול כשמדברים על פליפלופ מתרכזים ברביעה הזאת. הרביעה הזאת שזה אומרת D נכנס, הפעם תראו גם הכנסנו איזה קלוק, ואז יש לנו את ה-Q ואת ה-Q גם. איפה אנחנו נראה את ה-D? D-Latch'ים האלה של מקודם, אז אנחנו נראה אותם בתוך ה-D-Flip-Lop. עכשיו, יש מה שנקרא Positive Triggered D-Flip-Lop. מה זה אומר Positive Triggered D-Flip-Lop? זה אומר שהוא בנוי, שהוא מגיב לעליית שעון. בסדר? אם זה היה Negative Triggered, זה אומר שהוא היה מגיב בירידת שעון. עוד מעט נגיד מה זה אומר ירידה או עלייה של שעון, ננתח את זה בדיוק, זה בעצם התרגיל הבא. אם אני אומר שה-D פליפ-לופ עובד בעליית שעון, אז אני ארצה לדגום בעליית השעון. עכשיו, חשוב להבין מה ההבדל בין מה שראינו עד עכשיו לבין ה-D פליפ-לופ, ולכן נעשה את התרגיל הבא, תרגיל מספר 4. אז תראו. בתרגיל הזה אנחנו מדברים על D-Latch ועל D-Flip-Lop. כאשר אני מחבר אליהם, לכניסת ה-Enable, אני מחבר ל-D-Latch לכניסת ה-Enable את העגל הזה, שזה בעצם השעון שאני אחבר ל-D-Flip-Lop. לשתיהם יש כניסה אחת, ולכניסה הזאת קוראים D, וככה הם מתנהגים. עכשיו בואו ננתח את דיאגרמה, זה נקרא דיאגרמת הזמנים, אני יוצר דיאגרמת זמנים עבור ה-D-Latch ועבור ה-D-Flip-Lop. בואו נראה אחד-אחד, איך הם מגיבים ומה ההבדל ביניהם. אז איך עובד ה-D-Latch? הרי ה-D-Latch אין לו כניסת שעון, זה לא שעון, אני בכל זאת מחבר ל-Enable שלו גל כזה, אז הוא יהיה דולק כבוי, דולק כבוי, דולק כבוי, דולק כבוי, דולק כבוי, דולק כבוי. 1-0, 1-0, כן, פה זה 1, פה זה 1. תמיד למעלה זה 1, למטה זה 0, 1, 0. בואו ניקח
כזה, ואני אקח קו ישר, תעזור לי לסרטט, בואו תעזרו לי בעצם לגלות מה יש לי ביציאה, כן? זה הקיו, פה למטה. אם זה לא היה ברור, אז זה, זאת היציאה, זה הקיו שלי. אני רוצה לדעת בלי, מה... בלי טיפידי. לא, אנחנו ללא טיפידי כרגע, עוד רגע נסבך עם טיפידי, אל תדע. לא יחסור לי. אנחנו באיזה מודל שמדבר על, על אופן הפעולה, ללא ההשלכות של זמנים, של תזמונים. אז בוא נראה, אם אני יודע שהשעון למטה, מה הערך ביציאה? אפס. אפס. למה, למה לא אחד? זה שווה ל-D. שומר מצב. אז הוא שומר מצב, אבל איזה מצב? זאת השאלה. אז אני לא יודע מה היה קודם. בסדר? סופר פוזיציה. מתי הרי המצב משתנה? המצב משתנה, או מתי המצב נקבע ביציאה? בעליית שעון. אז פה אני לא רואה את העליית השעון הקודמת, לכן אני לא יכול לדעת מה היה. אז יכול להיות שהיה לי אחד, ויכול להיות שהיה לי אפס. תראו, ככה מסמנים, אני לא יודע. בסדר, אומרים, אני לא יודע מה היה קודם. אני רק יודע מה קורה החל מעליית שעון. אז בואו נסמן את עליית השעון, הנה עליית שעון ראשונה. זה הנקודה הזאת. עכשיו, מה אני יודע על D-Latch? ש-D-Latch מתנהג, כשה-Enable הוא ב-1, מתנהג מה שיש בכניסה עובר ליציאה. אז עד מתי ה-Enable ב-1? מפה עד לפה, נכון? אז מפה עד לפה, מה שיצא זה מה שיש ב-D. ברור? אז יש ב-D 0 וגם פה 0. עכשיו תגידו לי אתם, מה יקרה החל מהנקודה הזאת והלאה? שומר מצב. אז אנחנו רואים שיש לנו ה-enable הוא ב-0, אתם רואים ה-enable ב-0, והוא שומר מצב. עד מתי הוא ישמור מצב? עד עליית שעון הבא. עד עליית שעון. מצוין. אז הנה עד עליית שעון, הגעתי לעליית שעון, בואו נסמן אותה, זה בדיוק פה. עכשיו, בעליית שעון, ה-D-Latch מתנהג בדיוק כמו היציאה של ה-D-Latch מתנהגת בדיוק כמו הכניסה. כלומר, מה יש בכניסה? יש לנו 0, 1. 1, 1. אני מפרד בכניסה, אז אני אשים פה גם 1. כלומר, אני עולה ל-1, ועד מתי, וה-1 הזה לא משתנה, נכון? אני מסתכל עד לפה, אני בדיוק כמו, אותו דבר, קו ישר, קו ישר. אז עליית שעון הבאה. אני בירידת שעון, מה יקרה? נשאר אותו דבר. שומר מצב עד מתי? נשמר מצב. עד עליית שעון. זאת אומרת, תראו את הכניסה. הכניסה השתנתה, אבל היציאה עדיין לא השתנתה. או לא משתנה, כי היא מחזיקה את המצב הקודם. זה נקרא לשמור מצב. היא שומרת זיכרון. כי רק בעליית שעון, או כשהשעון למעלה, זה לא נכון להגיד שעון. רק כשיש אחד ב-enable, רק אז היא מתנהגת כמו בכניסה. אז מה יש בכניסה עכשיו? מפה עד לפה? יש אפס. אפס. אז אנחנו כך. וכמה זמן יחזיק האפס הזה? עד עליית השעון הבא. כלומר, עד לפה. בואו נראה בעליית שעון. זאת עליית שעון. מה יש בעליית השעון? אני קורא D, ו-D הוא אפס. אז כל עוד השעון למעלה, אני עוקב אחרי הכניסה. עכשיו, שומר מצב, עד עליית השעון הבא. הנה עליית השעון הבא. די, אפס. בואו נסתכל, כי זו החלק מעניין. אני בעליית השעון. הכניסה והיציאה צריכים להיות זהים. אז מפה, כל עוד השעון למעלה, כל עוד, סליחה, זה לא שעון, כל עוד ה-enable למעלה, כל החלק הזה הוא בדיוק אותו דבר גם ביציאה. כי מה שיש בכניסה הוא גם ביציאה. זה הדילה. עכשיו מה נעשה? אנחנו באפס, אפס זה אומר שמור מצב. עליית שעון, שוב, עליית שעון, אנחנו עולים לאחד, אבל גם ככה היינו באחד, אנחנו באחד עד לירידת השעון, ועכשיו שומרים מצב עד לעליית השעון הבאה, וזה פה, ששוב אנחנו באחד, אבל אנחנו צריכים לעקוב אחרי היציאה. שימו לב, מעקב אחרי היציאה. כל עוד ה-enable ב-1. עכשיו ה-enable כבר יורד ל-0, וזו הנקודה הזאת, אנחנו שומרים מצב עד עליית השעון הבא.
בעליית השעון הבאה, שוב אנחנו באפס, אנחנו עוקבים אחרי הכניסה. וזה מה שמקבלים. שאלות? קצת לא ברור לי למה, כי בשתי הנקודות שאתה מעתיק את הכניסה ליציאה. ככה דילת שעובר. מה זה דילת? מה שיש בכניסה עובר ליציאה. אבל זה כל הקטע של פוזיטיב טריגר, לא? שהוא בודק את זה רק בעלייה. אנחנו לא בדיפליפלופ, אנחנו בדילאץ'. אוקיי, הבנתי, תודה. בבקשה. זה ההבדיל בין דילאץ' ודיפליפלופ. עכשיו נעשה דיפליפלופ. אוקיי, אז זאת התשובה, בדיוק מה שעשינו עכשיו. דיפליפלופ, אוקיי, אז בואו נראה איך הוא מתנהג. איך היציאה של דיפליפלופ מתנהגת? אז מה הקטע בדיפליפלופ? שהוא עושה, הוא לא עוקב אחרי הכניסה, אלא הוא דוגם בעליית שעון. מה זה אומר דוגם בעליית שעון? בוא ניתן לי עליות שעון, סמן את כל העליות שעון. זה הרבה יותר קל ומהיר, לניתוח. אז הנה, אני מסמן את כל העליות שעון. מסכימים שאלה את כל העליות שעון? כן. מסמן גם את כל העליות שעון פה. עכשיו תראו מה קורה פה. גם פה אני כרגע באיזשהו מצב של שמירת מצב, אני לא יודע מה היה קודם. אז זה המצב, אני לא יודע מה היה קודם, 0 או 1, אבל אני יודע מה קורה החל מעליית השעון. למה? כי הפליפלופ, הדיפליפלופ, דוגם בעליית, כתוב פוזיטיב, אז הוא דוגם בעליית שעון, אז הנה הוא דוגם בעליית שעון. וברגע שהוא דגם, מה הוא עושה? אחרי הדגימה, הוא מעביר... הוא שומר, השעון יורד לאפס, הוא שומר, נכון? עד מתי? עד שהוא הולך חזרה. עד עליית השעון הבא. בדיוק. אז תראו, הנה, המשכתי ישר את הקו עד עליית השעון הבא. עכשיו, מה יש לי בעליית השעון הבא? אחד. אתם רואים, הוא למעלה. אז אני לוקח, ותראו, ישר אני כותב, זה מחזור שעון. מעליית השעון הזאת, עד עליית השעון הבא, יש לי אחד, אין לי מה להתבלבל. עכשיו שוב, הפליפלופ דוגם בעליית שעון. מה הוא דגם הפעם? אפס. אז יש לי אפס עד עליית השעון הבאה. עכשיו, מה יש לי בעליית השעון הבאה? מה הוא דגם? טוב, זה לא נכון להגיד פה... אין לנו פה בדיוק זמני. בוא נגיד שיש פה אפס גם. אז הוא דגם אפס. אם הוא דגם אפס, אז מה קורה? אפס עד עליית שעון הבאה. ועכשיו, מה הוא דגם שוב? אפס. ועכשיו מה הוא דגם? דגם מחם. אז הוא ממשיך עד עליית השעון הבא. אתם רואים, זה ממש מהיר, כי אני כל פעם לא מעניין אותי מה קורה בין לבין. מה קורה בין לבין, כל הירידות האלה באמצע וזה, הן קורות רק כשאני מסתכל על D-Latch. ב-D-Flip-Lop אני מסתכל על דגימה בעליית שעון. למשל פה, דגימה בעליית שעון נתנה לי אחד, אני ממשיך עם האחד הזה עד עליית השעון הבא. לא אכפת לי שבאמצע התפיסה השתנתה. אני הרי דוגם, ורק אז אני מחליט מה יוצא החוצה. מה שבדגימה, מה שהיה בעת הדגימה, יצא החוצה. ואז אנחנו מקבלים סיור כזה. אז האם יש הבדלים בין D-Latch ל-D-Flip-Lop? אני מקווה שעכשיו הם יותר ברורים. אפשר לשים אחד ליד השני ורואים אותם ממש. בסדר? בצורה כזאת. טוב. אז מישהו אמר, מה עם השעיות ו-TPD וכאלה דברים? אז באמת, מה שעשינו עכשיו, אנחנו מה שנקרא, דיברנו על מודלים שבהם אין לנו השעיות, זה מה שנקרא המודל האופטימלי. אז כשהיה איזה שינוי בכניסה, ישר בעליית שעון ראינו שינוי ביציאה. לצערנו, המצב לא ככה בעולם האמיתי, יש איזה השעיה של החומר, ואז נכנסים הגדרות שראיתם בהרצאה, שנקראות T-Setup ו-T-Hold ו-TPD ו-TCD של אותו, שצריך לקחת בחשבון, גם TPD ו-TCD של הפליפ-לופ עצמו. אז בואו נדבר על כל הדברים האלה, ונדבר על כל ההגדרות. נמצאות פה וכתובות, הכל טוב ויפה, אני מעדיף להראות את הדברים יחד עם איזה דיאגרמה. בואו נדבר על הבעיה קודם. הבעיה היא כזאת. אתם ראיתם שגם אני נתקלתי בבעיה הזאת לפני רגע, הייתי צריך להחליט החלטה. בואו נסתכל על שנייה מה ההחלטה שאני החלטתי ומה הבעיה בעצם שנתקלתי בה.
אז תראו, מה קורה אם השעון עולה בדיוק כשמתבצע שינוי? לא משנה אם השינוי הוא למעלה או למעלה. אני צריך להגיד מה יש פה, מה יש פה, 1 או 0, ברגע עליית שעון, האם אני קורא 0 או קורא 1 בכניסה? אז אם אני קורא 1, אז אני אראה ככה גם ביציאה, נכון? אם אני אראה 0, אני רואה ככה ביציאה. אבל בעולם האמיתי, החלטה כזאת אי אפשר לקחת. אנחנו נגיע למצב שנקרא מטסטבילי, והסיבות נובעות מהעובדה שאני צריך לחכות קצת. מה זה אומר לחכות? זה לא אני, כן? זה המעגל. בוא נסביר בדיוק במה מדובר. המצב המטסטבילי בסופו של דבר יגיע לאיזו התכנסות, או לאחד או לאפס. בסדר, אבל זה לא פתרון. מבחינתי, כדי למצוא פתרון, אני צריך לתת כמה אילוצים. והאילוצים האלה נקראים אילוצי תזמון. האילוצי תזמון של ה-deep flip flop, הם האילוצים שראיתם בהרצאה. בעצם מה שנדרש כשאני מדבר על deep flip flop, זה לתת מה שנקרא setup time. מה זה setup time? זה אומר שלפני השעון עולה, אני חייב שהכניסה תהיה לי יציבה, שהיא תתייצב על איזשהו ערך. אתם רואים, הנה עליית השעון, עליית השעון קורית פה, עליית השעון קורית פה, ואני רוצה, אני דורש, או הרכיב, כדי שהרכיב יעבוד בצורה תקינה, אני צריך לחכות קצת זמן, והכניסה צריכה להיות יציבה, setup time זמן, לפני שעליית השעון קורית. אותו דבר גם צריך לקרות אחרי עליית השעון. אני צריך עוד להחזיק בערך מעט זמן, כדי שהרכיבים הפנימיים של הפליפ-פלופ יספיקו להגיב. יספיקו להגיד, אוקיי, יש פה איזשהו כברת דרך לעבור, שהתפשטות החומר, אני חייב להחזיק בשינוי הזה עוד מעט זמן, בכניסה, לפני שעוד נראה שינוי ביציאה. בסדר? אבל לזה קוראים T-hold. עכשיו, הזמן הזה, T-setup ו-T-hold, הם אילוצים. כלומר, רק אחריהם יקרה, אני יכול באמת להגיד, השתנתה הכניסה והוחזקנו אותה מספיק זמן. מעבר לזה, יש גם זמן שלוקח לשער עצמו להגיב, ל-D-flip-lop. פה דיברנו על הכניסה, לא דיברנו על היציאה. אז כרגע היציאה היא עדיין לא השתנתה, או השתנתה בדיוק רק עכשיו. שאלה מתי זה קרה בדיוק. מתי באמת אני יכול להגיד שסוף סוף הערך שהיה בכניסה עבר ליציאה. האחד הזה ששינינו את הכניסה, נדגם בעליית שעון, מתי הוא יעבור החוצה. אז ברגע שאני כבר לא יכול להגיד שהיציאה שמרה את ערכה, הישן, זה ה-TCD. גם נהוג להגיד TC, CQ. למה CQ? כי C זה השעון, ו-Q זאת היציאה. אז כאילו, הזמן שהוא ה-contamination, הזמן ה-contamination זה ה-C, בדיוק כמו שהיה לנו בשערים רגילים, שהשינוי ביציאה עדיין לא קרה בעצם, וכאילו עדיין, היציאה עדיין חיה בעבר, מעליית השעון, שזה הקלוק, עד ה-Q, עד הרגע שאני רואה שינוי ביציאה. ויש גם את ה-TPD. ה-TPD עצמו אומר, אוקיי, מתי באמת אני רואה את השינוי סופי ביציאה? אז ה-TPD זה שוב TPCQ. ה-CQ הזה רק אומר לי מדובר בפליפ-פלופ, ולא מדובר בשער רגיל. עכשיו אתם תראו שאנחנו משתמשים ב-TCD ו-TPD, גם עבור פליפ-פלופים, אז בהגדרה הספרותית זה מופיע כ-TCCQ, אבל הכוונה היא ל-TCD ו-TPD של פליפ-פלופים. אז אם תשמעו אותי אומר TCD של פליפ-פלופ, או TCCQ, פשוט לא נוח להגיד TCCQ. אז אני אגיד TCD, ולא נוח להגיד TPCQ. אז אני אגיד TPD של פליפ-פלופ. בסדר, אבל תבינו שזה אותו דבר. בואו קצת נדבר על מתי התזמונים האלה מאוד מהותיים לי. לאט לאט נוסיף עוד נדבך ונדבך. רגע, גיא, אתה יכול להסביר שוב את ה-TCP ו-TCP? לא, אני לא צריך, תוך כדי אסביר שוב. בסדר, אני עוד אחזור על זה. עד ידגיע, תראי את זה עוד 100 פעם, הכל יהיה בסדר. אם זה לא יהיה ברור אחרי הפעם הזאת, תעצרי אותי ואני אסביר שוב. תודה. אז ככה.
כשיש לי דיפליפלופים, שניים מחוברים אחד לשני, תסתכלו פה בסרטוט כאן למטה, אז יש לי כניסה הראשונה, קראתי לה אין. אתם רואים שיש פה שעון, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למטה, למעלה, ואז הכניסה מתחילה באפס, משתנה לאחד וממשיך. יש איזושהי נקודה שבה יש שינוי בכניסה. אנחנו רוצים לנתח את המעגל הזה, במעגל הזה יש רק רכיבים סינכרונים, רק רכיבים שבהם יש שעון מעורב. עכשיו בואו נראה מה קורה. סימנתי את המעבר או את היציאה של הפליפלופ הראשון כ-A, את היציאה של הפליפלופ השני כ-B. בעצם B זה היציאה של המערכת כולה, A זה בעצם היציאה של הפליפלופ השני, שמחובר ישירות היציאה של הפליפלופ הראשון, שמחוברת ישירות לכניסה של הפליפלופ השני. אז בואו נראה איך A ו-B מתנהגים. טוב, נתקדם קצת בזמן, אנחנו כרגע אחרי עליית שעון, אז לא יהיה שינוי, לא יהיה שינוי, אני לא יודע מה היה, בואו נגיד שהיה אפס, אבל מה שאני כן יודע, שבעליית שעון יהיה לי שינוי. אז עד כה לא הייתה עליית שעון, נכון? בואו ניקח קצת אדום אולי, נשים פה קצת צבע. אז עדיין לא קרתה עליית שעון. מתי אני רואה את העליית שעון הראשונה? בנקודה הזאת. אז בואו נתקדם עד אליה. זאת העליית שעון הראשונה שקרתה אחרי השינוי בכניסה, השינוי באין. אוקיי. אז עד פה בטוח לא היה לנו שום שינוי בעציות, לא ב-A ולא ב-B. היית מהירותית כמה חיים שהיא באהבה ענקית. חברים, אור, שים לב למיקרופון שלך פתוח. אז ככה, אחרי עליית השעון הזאת, אנחנו דוגמים, נכון? דוגמים מה שיש, הפליפלופ הראשון, דוגם אחד. אוקיי, אז עכשיו הוא דוגם אחד. אנחנו צריכים שהוא יוציא, לראות את השינוי ביציאה גם, כי היציאה הייתה 0, עכשיו היא צריכה, A הוא 0, A צריך להשתנות גם הוא ל-1. אבל מה קרה בעליית שעון בכניסה לפליפלופ השני? בכניסה לפליפלופ השני, מה שדגמנו זה את A. מה היה A באותו רגע? 0, נכון? אז בעצם ב-B אני לא אראה שינוי, כי B הוא מתייחס למה שהיה ב-A. מישהו לא רואה את זה שיגיד, אז כרגע אם אני מדבר רק על B, אז B עוד ממשיך. הוא קורא את A, A הוא ב-0, אז גם B ממשיך להיות ב-0, בעצם אנחנו נחכה עד לעליית השעון הבא, כי הוא דגם פה 0, נחכה עד לעליית השעון הבא, לראות מה קורה אחר כך. שאלה מה קורה פה, בחלק הזה של A. אז לקח ל-A קצת זמן, נכון? עד שהוא הגיב. אז A הזה נשאר ב-0, נשאר ב-0, נשאר ב-0, עד שכבר אני לא יכול להגיד שהוא ב-0, הוא מתחיל כבר לצאת מה-0. כמה זמן לקח לו לעשות את זה? איך זה נקרא לזמן הזה? נקרא ה-TCD שלו, או ה-TCCQ. נקרא לו TCD, כי מדובר רק בפליפלופים, אז אין מה להתבלבל. עוד רגע מהפתרון, תראו TCCQ. לשם, רק שנדע על מה מדובר, אז זה ה-TCD של, נגיד, פליפ-פלופ. הנה, פליפ-פלופ 1, פליפ-פלופ 2. אז זה ה-TCD של פליפ-פלופ. פליפ-פלופ 1. אוקיי? אז יש לנו איזושהי, עד שיצאנו מהתחום שבו כבר אי אפשר להגיד 0. עכשיו, אחרי כמה זמן, אנחנו כבר יכולים להגיד, אוקיי, שימו לב, היציאה אכן השתנתה. נכון? כמה זמן, איך מוגדר הזמן הזה? מפה עד לפה? TPD. זה ה-TPD. אז מי שלא היה סגור מה זה TPD ומה זה TCD, אני מקווה שעכשיו זה יותר ברור. אז זה ה-TPD של פליפלופך. עכשיו, בואו נראה בעצם למה אנחנו מדברים על אילוצים של זמנים? בעצם לא למדנו שום דבר חדש, סתם ניתחנו איזשהו מעגל, אבל יש השלכות. למה? כי תראו, כי בעצם התנאים האלה של ההולד והסטאפ, הם הרי באים לידי ביטוי עבור הפליפלופ השני.
הרי יציאה של הפליפלופ הראשון מחוברת לכניסה של הפליפלופ השני. אז מה זה אומר? בואו נמחק את זה, ואני פשוט אראה לכם את זה בשקף. אז זה ה-TCQ או ה-TCD של פליפלופ אחד, נכון? שהתקדם, וזה ה-TPD, זה איפה שנגמרים הקווים האלה. בסדר. מעניין אותי לדעת מה ה-TCD של פליפלופ אחד, ומה הדרישה שלו לגבי הפליפלופ השני. הרי הפליפלופ השני הוא דגם את A פה. עכשיו, מבחינת, מכיוון שהוא דגם את A, מה אנחנו יודעים שצריך לקרות אחרי עליית השעון? שיהיה עוד איזשהו משך זמן, בואו ניקח צבע אחר, משך זמן, הוא דגם את A פה, צריך שיהיה איזה משך זמן שבו הערך יהיה קבוע, וזה נקרא ה-T-Hold, זה ה-T-Hold של פליפ-לופ 2. כלומר, A לא יכול להשתנות כי אחרי עליית השעון. A לא יכול להשתנות אחרי עליית השעון, כי פליפ-לופ 2 תלוי ביציבות שלו. כדי שהערך יהיה תקין ב-B, פליפ-לופ 2 חייב ערך תקין בכניסה שלו. ופליפ-לופ 2 מסתכל על A ואומר לו, אל תשתנה עדיין, אל תשתנה עדיין, אל תשתנה. אז הדרישה היא, כאילו, כמה זמן הוא לא משתנה עדיין? הוא לא משתנה, כמה זמן הוא עדיין חי בעבר? TCD זמן. אז הדרישה אומרת שה-T-Hold של פליפ-לופ 2 צריך להיות יותר קטן מ-TCD, או שה-TCD יהיה גדול יותר מה-T-Hold. כלומר, תחזיק מעמד, אל תשתנה עדיין, אל תשתנה, תחיה עדיין בעבר, כי אני תלוי בך, כי הפליפ-לופ השני תלוי בו. זה התנאי הראשון. אני מקווה שהוא ברור. עוד פעם. הרי אמרנו שהכניסה פה A, אחרי עליית שעון צריכה להיות יציבה. אז הנה עליית שעון. עליית שעון, נכון? מה היא? הנה A. הנה היא יציבה. אתה רואה שהיא יציבה? היא עדיין על אפס. הרי מה אומר לי כמה זמן היא יציבה? TCD. אז אני רוצה שהיא תהיה יציבה לפחות T-Hold זמן. כלומר, ה-TCD צריך להיות גדול שווה ל-T-Hold. של המוצא של הפליפ-לופ הקודם? כן, זה A. A זה המוצא של הפליפ-לופ הקודם, זה הכניסה של הפליפ-לופ השני. אז ה-T-Hold שלו, מה שנקרא פה ה-Hold, הנה, שמתי אותו, הוא צריך להיות, של פליפ-לופ 2, הוא צריך להיות הזמן שבו הכניסה, היציאה עדיין לא השתנתה של פליפ-לופ 1. וזה מה שקורה כשאנחנו משרשרים פליפ-לופ 1 מתחת. אחרי השני. אוקיי, עכשיו כשזה ברור, בואו נסתכל על מה קורה אחר כך. אז זה ה-TPD, בסדר? סיימנו עם ה-TPD. נשאלת השאלה, כמה זמן צריך לחכות בעצם עד שאני אוכל, הרי שוב, תראו, עכשיו הכניסה A השתנתה. זה היציאה של הפליפלופ הראשון. אז היה לנו פה 0 ופה 1. נכון? השתנה מ-0 ל-1. הנה, אנחנו רואים את זה פה. אז אנחנו עכשיו בחלק הזה. ועכשיו יש עוד שעון. השעון הזה דוגם שוב. עכשיו, מה אנחנו יודעים שלפני עליית שעון? לפני עליית שעון, אני צריך שהערך בכניסה, בוא נגיד שזה לפני, אני בכוונה שם פה, יש לי מה שנקרא שלב הסטאפ. כלומר, לפני עליית שעון, הנה עליית שעון, לפניה, אני צריך איזשהו זמן, סטאפ זמן, שבו הכניסה יציבה. כלומר, מה אני דורש? שהזמן הזה, הסטאפ זמן, זה ה-T-Setup של פליפ-לופ. שתיים, יהיה כלול בתוך זמן מחזור השעון. כלומר, שהשעון הוא לא יהיה מהיר מדי. אם הוא יהיה מהיר מדי, אני לא אספיק לחכות את הסטאפ זמן, כי הרי הסטאפ זמן אומר הזמן לפני עליית השעון. קיצרנו את זמן עליית השעון,
אין מספיק זמן לדחוס גם את ה-TPD וגם את הסטאפ ביחד. לכן, לפני עליית שעון, אני גם אדרוש שאני אוכל להכניס את הסטאפ טיים של פליפלופ 2 בפנים. כלומר, שה-TPD של פליפלופ 1 ועוד ה-TPD של פליפלופ 2 לא יהיו יחד ארוכים יותר מזמן השעון. או במילים אחרות, שזמן השעון יהיה גדול מה-TPD של פליפלופ 1, הזמן שלקח לפליפלופ 1 להגיב, זה הזמן מפה עד לפה, ועוד הזמן שלוקח לפליפלופ 2 להתארגן. הוא צריך עוד להיסגר על הכניסה כמו שצריך לפני שהשעון קורה. בסדר? כלומר, אני צריך לחכות שזמן מחזור השעון, כל שעון ייתן לי זמן מספיק בשביל לשער הזה להגיב, לשנות את היציאה שלו, וגם ליציאה להתייצב מספיק זמן לפני עליית השעון הבא. שזה לשים את TPD של פליפלופ 1 וה-T-Setup של פליפלופ 2. כל זה, השעון צריך להיות יותר גדול ממנו. גדול או שווה? עכשיו שאלה רגע? כן. שאלת הבנה לתנאי הזה. התנאי הזה הוא בשביל המשתמש שקונה את הרכיב או בשביל היצרן שמייצר את הרכיב? זה אותו דבר. אבל כאילו אם אני קונה פליפ-פלופ... אתה לא יכול לשנות. נכון, אני קונה אבל כאילו כמה פליפ-פלופים מאותו ערך. כן. אז כאילו אוטומטית התנאי הזה מתקיים, נכון? או שאני לא מבין איזה נכון. כשאתה קונה את הפליפ-פלופ, הם כבר יגידו לך מה ה-TPD של הפליפ-פלופ, ומה ה-T-Setup של הפליפ-פלופ, ואתה צריך לקבוע את השעון. אני צריך לקבוע את השעון בהתאם, הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. שיחיל מספיק את ה-TPD ואת ה-T-Setup. עכשיו רגע, זה עוד מעגלים פשוטים. עוד אנחנו נראה שיש לזה, אנחנו רק מדברים על פליפ-פלופים, אבל המערכות שלנו הן מערכות עקיבה סינכרוניות. זה אומר שיש להן גם פליפ-פלופים וגם שערים. פה אתם לא רואים שערים, אתם רואים רק פליפ-פלופים. אז זה הדבר הבא שאנחנו נוסיף עוד רגע. קודם כל בואו נדבר על שימושים של דיפ פליפ-פלופ ככה, בשביל להבין מה קרה עד עכשיו. אז זה נגיד שימוש מאוד מאוד נחמד, שנקרא מחלק תדר. למה מחלק תדר? תראו מה קורה. הרי קודם כל תראו שה-Q-Gag, כלומר המהפך, נכנס ככניסה. אם היה לי פה אחד, אז מה יצא? אפס. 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 זה אומר שעכשיו יש אפס, אז מה יצא? אחד. אז זה אומר שאחד נכנס, אז מה יצא? אפס. אז מה אני רואה ביציאה? אני רואה 0-1, 0-1, 0-1, 0-1, 0-1. אז זה מה שנקרא לחבר את היציאה לכניסה, את ההיפוך של היציאה לכניסה, אז כל פעם נקבל משהו אחר. אחלה. שאלה כמה, מתי זה קורה? אז תראו, הנה השעון, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד. אז אמרנו דוגמים בעליית שעון, אז מה נדגם ביציאה? או 0. אז מה יצא? 1. 1. אז אנחנו דגמנו 0, יוצא 1, כי אנחנו בהיפוך. אז 1 הזה ממשיך, עד מתי? עד הקלוק הבא. הנה הקלוק הבא דוגם, מה הוא דגם? 1. עד אז יצא 0. מה יצא? יצא 0. קצת לוקח לו זמן, כן, TPD זמן, עד שהוא יורד ל-0. ועכשיו מה קורה? מה דגמנו? עוד פעם בעליית שעון, דגמנו 0. אז ייקח קצת זמן, זה TPD זמן, אבל עלינו ל-1. בקיצור, מה אנחנו רואים? שמה שהיה פעם מחזור שעון אחד, בואו נסמן אותו, ניקח איזה ריבוע כזה, ניקח אותו בצבע כחול, זמן מחזור, בואו נגיד זמן מחזור אחד, מפה לפה, עכשיו תראו מה אני אעשה, אני אקח אותו, ואני אעביר אותו, זה זמן מחזור, נכון? מעלייה עד עלייה, מנקודה אחת פה לנקודה זה הלאה בצד שני, הוא בדיוק מה? חצי של זמן המחזור הזה, תראו, אחד, אני מכפיל פי שתיים, ואז אני מקבל זמן מחזור. בגלל שהוא עובד רק בעליית שעון. כן, הוא דוגם בעליית שעון, והוא כל פעם הופך גם, אז פעם אחת הפכנו לאחד, פעם אחת לאפס, שפה הוא 1-0, 1-0, 1-0, מי שלא רואה את זה גם ככה, יכול לשים ולראות שמדובר בשני מחזורי שעון, והוא מחזור אחד שפה, זה נקרא מחלק תדר. מחלק תדר זה אומר שהתדר קטן פי שתיים ביציאה. תדר קטן פי 2, זה אומר שזמן המחזור גדל פי 2, וזה בדיוק מה שקרה.
רגיסטרים. רגיסטרים זה פשוט לחבר כמה פליפלופים ביחד. בסדר? די פליפלופים ביחד. פה זה רגיסטר, זה אומר שהכל עובד במקביל. כל השעון, אתם רואים, מחובר לכולם. לעומת זאת, אפשר לחבר אחד אחרי השני, בקסקיידינג, כזה זה נקרא, זה רגיסטר הזזה. מה זה אומר רגיסטר הזזה? אני שם פה ביט, פה שם ביט, מחכה לעליית שעון, הביט הזה עובר לפה. עוד עליית שעון, הביט הזה עובר לפה. עוד עליית שעון, הביט הזה עובר לפה. עוד עליית שעון, הביט הזה עובר לפה. אז האחד הזה לוקח לו ארבע מחזורי שעון עד שהוא הגיע מהכניסה עד היציאה. אז זה כל מיני שימושים, ראיתם את זה כבר בהרצאה. בואו נדבר על התרגילים שאפשר לשאול בנושא הזה. אז אנחנו מגיעים עכשיו בעצם לתרגילים. מערכות עקיבה סינכרונית. מה זה מערכת עקיבה סינכרונית? זה מערכת שיש בה גם שערים לוגיים וגם זיכרון. כלומר, גם שערים רגילים וגם פליפלופים. הנה למשל דוגמה למערכת עקיבה סינכרונית. אתם רואים, יש לי גם פליפלופים ויש לי גם שערים. עכשיו שאני משלב ביניהם, אני צריך להבין איך ההשפעה של הנוכחות שלהם תהיה על התזמונים. אז אנחנו צריכים להתחשב בכל מה שלמדנו עד עכשיו, וגם לקחת בחשבון את המבנה של המערכת. כלומר, אני צריך להתקן קצת את התנאים. זה לא כזה ביג דיל. אם הבנו את התנאים של מקודם, נבין אותם גם עכשיו. אין שום הבדל. תראו, התנאי המקורי היה, אתם רואים את המבנה עכשיו? הפליפ-לופ אחד נמצא פה. פליפ-לופ 2 נמצא פה, אבל יש באמצע איזושהי שער, שערים. עכשיו, גם לשערים האלה יש TPD ו-TCD, אני מזכיר לכם. יש להם גם TPD, יש להם גם TCD. אוקיי? אז יש להם TPD ו-TCD. אז פשוט אני אקח את ה-TPD ואת-TCD וה-TCD שלהם בחשבון כשאני מסתכל על המערכת. מה זה אומר? שאם מקודם הייתי צריך בשביל לחשב, הייתי צריך לדרוש שהמערכת תהיה יציבה אחרי עליית השעון whole time, כשהתחשבתי רק בנוכחות של הפליפ-לופ הראשון, עכשיו יש לי גם את הנוכחות של המערכת, אז זה דווקא עוזר לי, כי ייקח יותר זמן לשינוי לקרות. יש לי גם את הפליפ-לופ הראשון, שיש לו TCD משלו, כלומר, היציאה עדיין חיה בעבר פה, וכל עוד היא חיה בעבר, גם היציאה של המערכת הצירופית חיה בעבר, אז נוסף לי עוד איזה טיפת זמן. אז דווקא קיבלתי תנאי מתוקן שהוא פחות מחמיר, כי כשיש לי עוד אלמנטים, אז ההשעיה תגדל. אני צריך לחכות אחרי עליית שעון ולא לראות שינוי, אז אני אפילו אראה שינוי רק אחרי קצת יותר זמן. כי השינוי עכשיו עובר גם דרך שערים נוספים. אוקיי? אז שימו לב למה שאני עושה כאן, איך עובד הנוסחה. ה-T-hold של הפליפ-לופ 2, מה שקרה אחרי עליית שעון, זה ה-hold, נסמן אותו בעוד H, הוא צריך להיות ה-TCD של פליפ-לופ 1, וה-TCD של המערכת הצירופית. הוא צריך להיות יותר קטן מה-TCD של המערכת הצירופית, שזה שערים, כן, שערים, end or, ושל הפליפ-לופ הקודם. אוקיי, אז זה התנאי הראשון. דרך אגב, אני לא אמרתי, אבל כל התנאים האלה, אם במידה במבחן יהיה מבחן בקמפוס, זה מופיע נגיד בדף הנוסחאות שלכם. זה לא משהו שאתם צריכים לזכור, אלא צריכים להבין מה זה אומר ולדעת להשתמש בזה. ואת זה נתרגל ממש עכשיו. אז התנאי השני, דיברנו על השעון, אמרנו שהשעון צריך להכיל מספיק זמן בשביל לתת לפליפ-לופ להגיב, ועוד מספיק זמן בשביל לתת לפליפ-לופ הבא להתכונן, לפני עליית השעון הבא. אבל עכשיו, שימו לב מה קרה, יש לי גם איזה מערכת צירופית. אז השעון צריך להכיל גם את הזמן שלקח לפליפ-לופ הזה להגיב, שזה ה-TPD של הפליפ-לופ. רגע, בואו נשנה את התנאי לתנאי המתוקן. גם את הזמן שלקח למערכת הזאת להגיב, וגם את הזמן שהפליפ-לופ הזה הבא צריך להתכונן, שזה הסטאפ שלו. אז יש פה שלושה אלמנטים שצריכים לקרות.
בסדר? שלושה אלמנטים שצריכים לקרות, גם הפליפלופ הזה צריך לסיים את עבודתו, ה-TPD שלו, גם המערכת הצירופית, השערים, נגיד יש פה שני שערי אנד, גם הם צריכים לסיים את עבודתם, וצריך לתת מספיק זמן כדי לתת לפליפלופ הבא להתכונן. עכשיו אני אומר לכם את זה כמו, אתם יודעים, להתכונן וזה, כדי שתזכרו, אבל צריך לתת לו זמן סטאפ. יופי. אז בזאת סיימנו את כל ההקדמה וכל ההסברים, מה שצריך. אני כבר אומר, אני יודע שלא חיסיתם את זה ברמה כזאת בהרצאה, אבל זה מופיע בהרצאה. כלומר, זה מופיע, ואתם תחזרו לזה קצת יותר מאוחר גם בחומר, כשתדברו על, נדבר על מערכות עקיבה סינכרוניות ברמה יותר מתקדמת. אנחנו נחזור לזה שוב, אבל חשוב שתבינו את ההגדרות האלה, זה שאלות שיכולות לשאול אתכם, למשל השאלות הבאות. יש לנו איזה כמה שאלות, בואו ננסה לפתור אותן. אתם תראו שהשאלות הן לא שאלות קשות, הן רק שאלות שצריך לדעת איך להפעיל, מה הנוסחה אומרת ואיך להפעיל אותה, ולנתח את המעגל בצורה נכונה. אז קודם כל בואו נבין מה הולך במעגל הזה. יש לי שני שערי פליפלופ, סליחה, יש לי שני פליפלופים, די פליפלופים, ויש לי פה איזה שער קסו. ועד אחרי זה יש לי עוד פליפלופ נוסף. עכשיו בואו נסתכל מה כתוב לי פה. כתוב לי את ה-TPD ו-TCD של כל אחד מהמשתתפים במעגל הזה. למשל, הקסור, ה-TPD שלו זה 10, אז בואו נרשום בפנים 10. כל ה-TPD'ים אני רושם פה, וה-TCD אני רושם מבחוץ. בסדר? זה רק יעזור לי להבדיל אחר כך. ה-TPD בפנים, TCD למעלה. אז ה-TCD של הקסור הוא 1. ה-TPD של הפליפלופ, שזה לכל אחד מהפליפלופים הם אותו דבר, הוא 15. T setup של הפליפלופ 5, אז setup אני ארשום פה בצד, 5, אז 5, 5 ו5, וה-T, TCD אני ארשום ככה, 2. 2. אחלה. עכשיו שואלים אותי מהו זמן המחזור המינימלי. עכשיו, מה אני יודע על זמן מחזור? אתם יודעים, קצת מבאס שעשיתי את זה פה, כי רציתי לעשות את זה כאן. לא, לא משנה, נעשה את זה ממש מהיר. 15. כמה אמרנו? 10? לקסור פה 5 ופה 2. סליחה, פשוט פה זה יותר נוח לכתוב. אז מהו זמן המחזור המינימלי? זאת השאלה הראשונה. אז מה אנחנו יודעים על זמן המחזור המינימלי? יש גם את הנוסחאות, אז נורא חשוב להבין אותם. קודם כל בוא נבין איך נראה המעגל הזה. המעגל הזה יש לו פליפ-לופ, שער פליפ-לופ, וגם פה יש למטה מסלול כזה של פליפ-לופ, שער פליפ-לופ. ויש גם מסלול שהוא בעצם מהכניסה הזאת לפליפ-לופ אחר, שבעצם אני לא רואה, זה כשזה השעון, אז השעון מחובר לכולם. אז המסלול, לא משנה איפה אני אלך, דרך A או דרך B, עובר דרך פליפ-לופ, שער פליפ-לופ. תמיד אני כמובן אחפש את המסלול הארוך ביותר. במקרה הזה שני המסלולים שיש, הם שניהם זהים, אז אפשר לבחור. עכשיו הזמן, תראו מה אני הולך לעשות בשבילכם, אני הולך להקיף לכם את האובייקטים שמשתתפים בחישוב של זמן השעון. אז קודם כל, זאת הנוסחה. זאת הנוסחה. ועכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה להבין מי זה TPD פליפלופ 1, מי זה הלוג'יק ומי זה הפליפלופ 2. אז זה 1, זאת המערכת הלוגית, וזה פליפלופ 2. עכשיו תראו מה עשיתי, את מי הקפתי? הקפתי את כל הפליפלופ הראשון, כי זה ה-TPD שלו, את ה-TPD של מערכת הלוגית, במקרה הזה רק שער קסור, ונתתי רק נגיסה. הנגיסה הזאת זה בעצם אומר לי הזמן הולד, סליחה, הזמן סטאפ. אתם רואים, רק את החמש הזה לקחתי. זה הסטאפ של הפליפלופ השני. או במילים אחרות, אם אני כותב את זה בנוסחה, אז אני יודע שה-T-clock, זמן השעון, הוא צריך להיות גדול שווה מהסכום של כולם. שזה ה-TPD של פליפלופ 1, שזה 15, ועוד ה-TPD של המערכת הלוגית, שזה 10, ועוד ה-T-setup של הפליפלופ השני, T-setup של הפליפלופ השני, הנה, שזה זה,
שזה רשמנו 5. סך הכל 30. 30. למה לא מתייחסים אליו? מה עם הסטאפ של הראשון? אנחנו לא מתייחסים אליו? אתה רואה את זה בנוסחה? לא. לא מתייחסים, גם אין צורך להתייחס לראשון. הוא לא נכלל בחשבון. אני מבחינתי לדעת כמה זמן לקח להגיב. כבר זה אחרי עליית שעון. סטאפ זה לפני עליית שעון. סטאפ הוא כאילו חלק מה-TPD? לא. הסטאפ הוא לפני עליית שעון, חברים. סטאפ קורה לפני עליית שעון, אתם רואים? לפני עליית השעון. לכן, אם עלה שעון פה, זאת עליית שעון. מהרגע שהייתה עליית שעון, לקח זמן לפליפלופ הזה להגיב. לקח זמן לשער הזה להגיב. עכשיו אני צריך לחכות עוד טיפת זמן, סטאפ זמן, לפני שאני מעלה שעון שוב. ברגע שאני מעלה שעון שוב, זה כבר ה-TPD של השער הבא. בסדר? אז הסטאפ קורה לפני עליית השעון. לפני עליית שעון הבאה אפילו. אם אתם רוצים, זה יעזור לכם להבין. אוקיי? זה בדיוק מה שמבוטא פה בנוסחה הזאת. אחלה. אז על אחד ענינו. שתיים, מה המקסימום של ה-T-Hold? אז מה המקסימום של ה-T-Hold? אז בואו נסתכל. מה הדרישה על ה-T-Hold? ה-T-Hold. בואו ניתן לזה מספר, נגיד זה 2 וזה 1. אז ה-T-Hold של פליפ-לופ 2. צריך להיות מה? הוא צריך להיות קטן שווה ל-TCD של המערכת הלוגית. מה ה-TCD של הלוגית? של הקסור? 1. אז הנה, TCD של המערכת הלוגית, זה 1. בואו נרשום פה שזה יהיה ברור, TCD של הקסור. ועוד, ה-TCD של הפליפ-לופ הקודם לו. כלומר, כמה זמן אחרי עליית השעון, עדיין אין לי שינוי ביציאה. כמה זמן? כל עוד הפליפ-לופ הזה חי בעבר, וכל עוד השער הזה חי בעבר. עוד לא ראיתי שינוי ביציאה. כמה זמן הוא חי בעבר? ה-TCD שלו. ה-TCD של הקסור זה 1, וה-TCD של הפליפ-לופ, הפליפ-לופ 1 במקרה הזה, זה מה? TCD, TCD זה 2. סך הכל 3. אוקיי, תבינו מה הנוסחאות אומרות. זה בעצם מה שהן אומרות. כמה זמן הם חיים בעבר? כמה זמן עד שאני אראה בכלל שינוי ביציאה? זה הזמן שעדיין, אחרי עליית השעון, הערך צריך להיות מוחזק. הוא לא יכול להשתנות. וזה ה-T-Hold. מי שהתרגילים האלה עדיין לא ברורים לו, שלא ידאג. יש עוד תרגיל, עוד שני תרגילים. הנה, תראו, תרגילים הבאים, תרגילים מבחינה. חשוב להבין את הרמה בבחינה. אני אצטרך, אני כבר אומר שוב את ה-10 דקות האלה בשביל התרגילים הבאים, הם מאוד מאוד חשובים לי. אתם ראיתם, ניסיתי לא לפספס שום דבר, לא לקפוץ לכם סתם ככה ישר לנוסחאות, מבלי הסבר. אחר כך הייתם הולכים לי לאיבוד. הייתי חייב לתת לכם את ההסברים האלה, כדי שלא תלכו לי לאיבוד, ושדברים יהיו עם משמעות. תלמד סתם דברים מתוך נוסחאות ללא משמעות, זה לא שווה. סתם מאבד, וברגע שתראו משהו שלא ראיתם בעבר, לא תדעו איך להתמודד איתו. אז תראו, נענה לתרגיל הזה, זה תרגיל מבחינה. זמן השעון המינימלי של המערכת מסומן כ-T-min, זה מה שאנחנו רוצים לחשב. חשבו את T-min, בהנחה שהתנאי הולד מתקיימים. מה זה תנאי הולד מתקיימים? הרי אמרנו שההולד צריך להיות גדול מה-TCD, צריך להיות קטן מה-TCD של כולם פה, אז תראו, כיוון שה-T-Hold לא מופיע לנו בטבלה הזאת, אז אמרו, אל תדאגו, הוא בסדר. הרי גם ככה שואלים אתכם על שעון, ושעון לא מתייחס ל-TCD. אם אני עובר לשקף הבא, יש פה את הנוסחאות, הנוסחה שמדברת על שעון, לא, אין ב-TCD, אתם רואים, יש ב-TPD, TPD ו-T-Setup. אז למה מאתגר לנו פה למצוא את זמן השעון? כי יש לנו, אתם רואים שאנחנו בעצם באיזה לולאה כזאת, אנחנו צריכים לזכור מי האלמנטים שמשתמשים לנו, מי הם הגורמים שמשתתפים לנו בחישוב של זמן השעון. אז תמיד זאת, הם שלשה. השלשה היא תהיה פליפ-לופ, מערכת לוגית
וסטאפ של פליפלופ הבא. הזמן השעיה של הפליפלופ הראשון, לוגית וסטאפ של פליפלופ הבא. בואו ניקח צבע ותראו על מה אני מדבר. אז איפה יש לנו פליפלופ? בואו נגיד פליפלופ הזה. אז הנה פליפלופ נכנס פה. הנה המערכת הלוגית, וסטאפ אני נותן נגיסה מהפליפלופ הבא. בסדר? אז תראו, אלה, זאת השלשה שמשתתפת, השלשה האדומה. בואו עבורה נחשב מה זמן השעון. אז לכל פליפלופ אני רואה שה-TPD הוא 1. אז אפשר לרשום לכל משהו FF, זה פליפלופ, 1, 1, 1. זה ה-TPD. מה עם T-Setup? אז T-Setup של כל פליפלופ אני ארשום פה בפינה למעלה, זה 2. נכון? 2, 2 ו-2. מה עוד חסר לי? ה-TPD של הלוג'יק. ה-TPD של הלוג'יק, שזה A, B או C, אלה מערכות הצירופיות הרגילות, הוא אחד. אז אפשר לרשום פה באמצע אחד. אז בואו נרשום T-Clock עבור האדום. T-Clock עבור האדום, ולפחות מה? לפחות 1 ועוד 1 ועוד 2. נכון? 1 ועוד 1 ועוד 2 שווה 4. אז זאת האפשרות הראשונה. בואו נראה מה האפשרות הבאה. עוד שלושה אני צריך לזהות פה. אז תמיד יש לי פליפ-פלופ, מערכת צירופית ועוד פליפ-פלופ. אז הנה פליפ-פלופ אחד. מערכת צירופית ועוד פליפ-פלופ. אני רק אזיז שזה, לא, שזה יהיה ברור. אז זה ה-TPD שלו וזה ה... זמן השעיה שלו. אז בואו נראה, TPD של הכתום, ה-T-Clock, סליחה, של הכתום, הוא צריך להיות לפחות מה? אחד, שזה זמן השעיה של, זה ה-TPD של הפליפ-פלופ, אחד, שזה זמן השעיה של המערכת הצירופית, C הזאת, ונגיסה, שזה ה-T-Setup של הפליפ-פלופ השני. פליפ-פלופ אחד ושתיים, לא אומר... ראשון זה שתיים. עוד פעם? ה-TPD של הפליפ-פלופים 1 ו-2 לא אמור להיות 2 לפי הטבלה? סליחה. אז התבלבלתי, שמתי 1 פה ו-2 פה. זה 2 ו-2. אז רשמתי פה 2 גם פה. אז בואו נתקן. 2, 2, 2. אז יש לי 2 פלוס 1 פלוס 2 זה 5. ה-TPD של 0,0 זה 1. זהו, בגלל זה לא התבלבל. אז הראשון היה בסדר, סליחה. כן. רגע, הנה. אז הראשון היה בסדר, רק השני, ה-TPD של פליפ-פלופ 1 הוא 2. תודה, לא שמתי לב. אז טוב שתפסתם אותי בזמן. 2 ועוד 1 ועוד 2 זה 5. אז הכתום זה 5. אז יופי, אני שמח שתיקנתם אותי, זה אומר שהבנתם אותי גם. מעולה. גם מתקן גם בפליפ-פלופ השני. את האחד להפוך לשתיים. יופי. אז נעשה את זה עוד רגע כבר בצבע אחר, תודה. אז הפליפ-פלופ השני, ה-TPD שלו אכן, פליפ-פלופ 2 זה 2, יופי, אז ניקח גם אותו. מי הם השלושה שמעורבים בצבע הירוק, כלומר, באפשרות הבאה, אתם רואים שיש לי פליפ-פלופ 2, יש לי 1, ויש לי נגיסה, מפה. אז שוב, יש לי גם שלשה ירוקה. T-Clock. גדול שווה ממה? מ-2, שזה זמן השעיה של הפליפ-פלופ הראשון. 1, שזה זמן השעיה של המערכת הצירופית A. ועוד 2, שזה ה-T-Setup של הפליפ-פלופ 0, נכון? הנה, 2. בסדר גמור. אז 5. עכשיו... נשאלת השאלה, קיבלנו 4 ו-5, שתי אפשרויות. במי לבחור? בגדולה יותר. בגדולה יותר, למה? כי אתה רוצה ש... ה-5 מכיל גם את 4 בשנת הזמן. נכון, אני רוצה לחכות, אני עדיף לחכות למישהו מאשר להגיע לפניו. כי כדי שהמערכת תתנהג בצורת תקינה, אני צריך לחכות בין כל מחזור שעון. הרי תראו, יש פה שעון אחד.
לא כזה, עולה יורד, עולה יורד, עולה יורד, והוא מחובר לכל הפליפלופים, הוא מחובר לפה, מחובר לפה, ומחובר לפה. עכשיו, אם אני אגיד שהוא עובד כל 4 יחידות זמן, אז מה זה אומר? זה אומר שהחלק הכתום והירוק עוד לא הספיקו לתת לי תשובה, וכבר אני נותן, כבר אומר, בוא נשאל את השאלה עוד פעם. תנו להם רגע, תנו להם 5 יחידות זמן בשביל להגיב, אז שהאדום יחכה טיפה. אז משהו יותר מהיר, אז הוא יחכה טיפה, אז הערך שלו ימתין פה, עד לעליית שעון, בעליית שעון, הערך שלו יעבור הלאה. אז תמיד אנחנו נחכה, ונלך תמיד לפי האיטיים יותר. כל שלושה שאיטית יותר, היא בעצם תקבע לנו את זמן השעון. אז אנחנו ניקח את המקסימלי. המקסימלי מבין שלושת אלה. פסיק פה, פסיק פה, שזה שווה ל5. אז התשובה הכתובה מסודר פה, T-clock צריך להיות לא גדול, אלא גדול שווה מכל אלה, כלומר 5. אז תרגיל 7. תרגיל 7 זה התרגיל האחרון של היום, הוא גם מבחינה, ולכן חשוב לי גם אותו להראות. ככה נראים התרגילים מבחינה. מה שיכולים לעשות עוד, זה לא רק לבקש מאיתנו להגיד מה זמן השעון או דברים כאלה, אלא גם יכולים להגיד, בואו נדרוש איזושהי תדר מקסימלי. תדר מקסימלי זה אומר זמן שעון מינימלי. ואחרי שאנחנו בודקים מה זמן השעון המינימלי, אז אנחנו צריכים להשלים ערכים מסוימים. למשל, אתם רואים שלמערכת הצירופית הזאת, קומבינטוריקה לוג'יק, מערכת הלוגית הזאת, CL2, אין לי שום ערך בטבלה. הנה, CL2, איפה הוא? לא מופיע. אני צריך לדעת מה ה-TCD ומה ה-TPD שלו. אז אני יכול לחלץ את ה-TPD וה-TCD מהמשוואות של מקודם, רק אם יהיו לי את שאר הנתונים. מה זה אומר? ברשותכם אני לא אראה את ה... אתם יודעים מה, נעשה לפחות חישוב מהיר של חלק מהעניינים. אז הנה המערכת פה. אנחנו צריכים לחשב את TPD של CL2 ו-TCD של CL2, ככה שהמערכת תעבוד בתדר המקסימלי אפשרי. אז קודם כל, אנחנו יכולים, ללא קשר בתדר, בשעון, איך אנחנו מוצאים TCD, תסתכל על הנוסחה של TCD, TCD של פליפלופ 1 ו-TCD של הלוג'יק, גדול מה-T-Hold של פליפלופ 2. אז אם יש לי את ה-T-Hold של אחד של הפליפלופים, ויש לי, הנה, של שניהם, ויש לי את ה-TCD של הלוג'יק, אני אוכל למצוא את ה-TCD של פליפלופ. כלומר, אם אני מסתכל עכשיו כזה דבר, בוא ניקח צבע. TCD של פליפלופ 1, שזה זה, ועוד ה-TCD של CL2, שזה מה שאני צריך למצוא, בוא נסמן אותו ב-X, הוא צריך להיות קטן מה-T-Hold, בוא נסמן אותו פה, ב-H הזה. אז, סליחה, צריך להיות גדול, ה-T-Hold של פליפ-לופ 2, צריך להיות קטן שווה למה? ל-TCD של פליפ-לופ 1, ועוד ה-TCD של מה שרוצים שנמצא, שזה ה-CL2. עכשיו, אם אני מוציא את... משאיר את CL2 בצד אחד, אז יש לי שה-TCD של CL2 הוא גדול שווה מה-T-Hold של פליפ-לופ 2 פחות ה-TCD של פליפ-לופ 1. אתם רואים, בסך הכל העברתי אגף, לא עשיתי משהו יוצא דופן. מה זה ה-T-Hold של פליפ-לופ 2? T-Hold של פליפ-לופ 2, הנה הוא פה, 4.
מה זה ה-TCD של פליפלופ 1? TCD של פליפלופ 1 זה 1, זה 4 פחות 1, 3. אז ה-TCD הוא גדול שווה מ-3. אוקיי? אז זה ה-TCD של CL2. אז אני כבר יכול להגיד, ה-X הזה שווה ל-3. יופי, אז 1 מצאנו. זה החלק הראשון. עכשיו צריך לחשב את זמן מחזור השעון. זה בעצם השאלה השנייה. המערכת צריכה לעבוד בתדר המקסימלי. עכשיו, מכיוון שאין לנו נתונים על המערכת האמצעית, אנחנו צריכים שלושה שחקנים. המערכת הלוגית האמצעית פה לא יכולה להיות חלק מהשלושה. אז מה נעשה? מכיוון שיש לנו פה משוב, אנחנו נוכל להגיד שזה אחד. זה שניים, ואז נגיסה מפה. ברור מה עשיתי? אז אני אומר כזה דבר, זה יהיה ה-TPD, השעון יהיה לפחות ה-TPD של הפליפלופ הזה, ה-TPD של המערכת הזאת, וה-T-Setup, שזה TS של הפליפלופ הבא. אז בואו נרשום את זה. אז ה-T-Clock צריך להיות לפחות, זה אומר גדול שווה, ל-TPD של פליפ-פלופ 2, שזה מה? TPD של פליפ-פלופ 2, 7. ועוד ה-TPD של המערכת הצירופית, שזה, זאת לא קיימת לי, אז זאת, CL1, היא מופיעה בשלישייה. TPD של CL1 זה 4. ועוד ה-T-Setup של פליפ-פלופ 1. ה-T-Setup של פליפ-פלופ 1 זה 3. מה זה 7 ועוד 4 ועוד 3? זה 7 ועוד 7, זה 14. אז מצאנו את השעון. עכשיו, איך אנחנו בעזרת השעון צריכים לחלץ את ה-TPD של CL2? אם אנחנו יודעים מה יהיה השעון, השעון הוא 14. אז כל עוד לא חרגנו מ-14, לא חרגנו מ-14, זה אומר שאם אנחנו נסתכל על... עכשיו, על השלשה הזאת, אנחנו אומרים לקבל משהו שהוא לא... שהוא עד 14. הנה, לקחתי צבע אחר. אז עכשיו אנחנו נסתכל על השלשה הזאת. אתה תמיד חייב לקחת שלושה, גיא? כן. כן, כשיש לי מערכת קומבינטורית, יש לי מערכת באמצע שהיא שערים. אם לא היה לי מערכת ששערים ורק פליפלופים, אז רק שניהם. או שהייתי אומר שזה שווה אפס באמצע. כאילו אתה לוקח שתי פליפלופים וביניהם מערכת צירופית. יש לי, אם אין לי, זה לא ייקח בין. סבב. אבל אם אין לי, אז זה אפס לשים פה. אז 14 הזה, זה מה? זה ה-TPD של פליפלופ 1. שזה כמה? אמרנו TPD של פליפלופ 1, 4. ועוד ה-TPD של CL2, CL2, שלא קיים לי, זה ה-X שלי, זה מה שאני מנסה למצוא. ועוד ה-T-Setup של פליפ-פלופ 2. מה עשית ה-Setup של פליפ-פלופ 2? T-Setup של פליפ-פלופ 2... 4. אז יוצא ש-X, זה מה שאנחנו רוצים למצוא ה-TPD הזה, הוא קטן שווה מ-14 פחות 8, שזה 6. אז כל עוד בחרתי TPD של CL2, או שאמרתי שהוא קטן מ-6, אז עדיין הזמן שעון לא יחרוג לי מ-14. אם בחרתי משהו שהוא גדול משל, נגיד 7, אז כבר הגעתי ל-15, נכון? ואז 14 לא גדול מ-15. אז עד 6 וקטן מ-6, זה בסדר. אז זהו, אלה התשובות, חברים. מצאנו את ה-TCD של CL2, שזה 6, מצאנו את ה... מקודם כבר מצאנו את ה...
TPD של CL2, נכון? שזה... סליחה, עכשיו מצאנו את ה-TPD של CL2, שזה 6, וקודם את ה-TCD של CL2, שיצא לנו 3, והצלחנו לפתור את כל התרגיל. הנה פה כל החישוב, כל מה שעשינו עכשיו בכתב, כתוב פה מסודר, תוכלו לעזר בזה כדי לבדוק את הפתרון שלכם, אם תרצו לחזור על התרגיל שוב. וזהו, תודה רבה על הזמן אקסטרה. אני ידעתי שזה יקרה, אבל היה לי מאוד מאוד חשוב לתת לכם את האקסטרה הזה, כדי שתוכלו להתמודד גם עם המטלה שיש לכם עכשיו, לשבועיים הקרובים, וגם עם התרגילים שיכולים לבוא עלינו בעתיד. יש תרגילים נוספים בנושא הזה, האמת שבכל חומר יש תרגילים נוספים למי שמעוניין. באתר הקורס יש שם מבחנים משנים קודמות ומאגר של שאלות. מי שמרגיש שהוא צריך עוד קצת, יכול גם לשאול אותי, לעזר בי, כי הוא לא מצליח לפתור תרגילים מהמאגר הזה, תרגיש חופשי תמיד לפנות אליי בכל דבר, כמו שאתם עושים. יאללה חברים, שיהיה שנה אזרחית טובה, אני אגיד שבת שלום לכולם. מי שצריך אותי, אני פה, לא הולך, עונה על שאלות בכל נושא, תרגישו חופשיים. לכל השאר, שיהיה לכם אחלה סופה. ביי, תודה רבה. ביי, תודה רבה. גיא, יש לי שאלה רגע. כן. שלחתי לך מייל לפני כמה ימים, דוט מור, אגב. שלחתי לך מייל לפני כמה ימים על הערכה של, של המטלה. היי, תגידו לכולם, סליחה, שכחתי. הרחתי את המטלה בשלושה ימים, לכולם. המטלה האחרונה, אתה מדבר של הוורילוב. כן, של הוורילוב. תודה רבה. אוקיי. שבת שלום. גיא, יש לי גם שאלה? כן. בארבע אני קצת מסתבכת עם הסרטוט של א'. אפשר עוד קצת אחמנה? עוד פעם? במטלה האחרונה של הוורילוג, בארבע א', אני קצת מסתבכת עם הסרטוט. אפשר עוד קצת אחמנה? כן, בשעת קבלה, אם אפשר, כי זה לא כזה. תקווי איתי שעת קבלה בשמחה. אוקיי, בסדר. עוד משהו, חברים? תודה על הערכה, גיא. היינו צריכים את זה. כן. אם אני יכול, אז למה לא? יצא שאפשר. שלום, גיא. יאללה, חברים. תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה, שבת שלום. טוב. גיטי, תקבוע את שאתה בא. תודה רבה, אני אשלח לך. תודה רבה. יאללה, שבת שלום.